שלום לכולם, הפעם אנחנו ממשיכים בספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן בסיפור ה-13 על שבעת הקבצנים, בסיפור ביום השישי על הקבצן שלא היו לו ידיים. אז הולך ככה, ביום השישי היו גם כן שמחים והיו מתגעגעים איך לוקחים בכאן את אותו שהיה בלי ידיים. והיא הוא בא. בקיצור, אותם זוג ילדים מתגעגעים איך אנחנו פוגשים את, את אותו קבצן בלי ידיים. ואז הוא בא ונשק אותם ואמר להם, אני נותן לכם כמובן במתנה את, את הכוח שיש לי בידיים וכו' וכו'. ואז הולך ככה ואמר להם, אתם סבורים שאני בעל מום בידיי? אין אני בעל מום כלל על ידיי, רק באמת יש לי כוח בידיי, רק שאין אני משתמש עם כוח שבידיי בזה העולם, כי אני צריך את הכוח לעניין אחר, ויש לי לזה הסכמה מן המבצר שקוראים שלס של מים. מה זאת אומרת? כאשר אנחנו מדברים על קבצן בלי ידיים, מה זה בעצם אומר בלי ידיים? בלי ידיים הכוונה אין לו יכולת, הוא חסר יכולת, אין לו יכולות לבן אדם הזה. ובעצם, מה זה אומר בעצם? מה זה נקרא בלי ידיים? בלי ידיים הכוונה מישהו שלא עושה שום דבר, אין לו אחיזה בשום דבר, הוא לא יכול להתעסק, כמו שקוראים למישהו, מישהו הזה אין לו הידיים שלו טובות. נגיד, הוא יש לו ידיים טובות, הוא יש לו ידיים שמאליות, מה הכוונה? בן אדם שאין לו, אין לו יכולת לעשות שום דבר, אין לו ידיים, הוא לא יכול לעשות שום דבר. עכשיו, הקבצן, זאת אומרת, החכם האמיתי, כלפי חוץ זה נדמה שאין לו ידיים, הוא לא יכול לעשות שום דבר. ומה שהקבצן בעצם אומר להם, אתם חושבים שאין לי ידיים, אבל בצד האמת יש לי כוח מאוד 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 גדול בידיים שלי, והסיבה שנראה לכם שאין לי ידיים, זה כי אני לא משתמש בידיים שלי לשום דבר מלבד למשהו מאוד ספציפי שאני צריך להשתמש בו. מה שהוא אומר להם, אני לא משתמש עם הכוח הזה שבידיים וזה העולם. עכשיו, הידיים פירושו היכולת של האדם, הפוטנציאל של האדם, כל מה זה ידיים? ידיים זה משהו שאתה עושה איתו משהו. עכשיו, כל היכולות של האדם פירושו הידיים של האדם. למה אני אומר את זה? כי גם יכולת שכלית זה נקרא ידיים. אתה יכול עם הספר שלך ללכת לאיזה מקום ולקחת משהו. גם הרגש של האדם זה נקרא ידיים. כל יכולת של האדם זה נקרא ידיים. ואז הוא אומר להם, אני לא משתמש ביכולות שלי בשביל העולם הזה, אלא אני משתמש בכוח של ידיים בזה העולם. למה? כי אני צריך את הכוח לעניין אחר. הוא אומר להם, אני לוקח את הכוח של השכל שלי, את כוח העשייה שלי, את כוח היצירתיות שלי, את כוח החשיבה שלי, את כל הכוחות שחייבים, אני לוקח אותם לדבר אחר. ומה הוא אותו דבר? מה הוא אותו דבר שבו אתה משתמש עם הכוח שבידיים שלך? מה הכוח המיוחד שיש בידיים של הקבוצה? אז הוא אומר, יש לי הסכמה על זה מהמבצר של מים. מה זה נקרא מבצר של מים? מי שיתבונן יראה שמבצר של מים זה דבר ביקוחו. כי מצד אחד זה מבצר, מבצר זה נשמע משהו דבר מאוד בצור, חזק, אי אפשר לדרוש אותו, מבצר, כן, משהו מאוד רציני, אבל מצד שני זה של מים. מה זאת אומרת של מים? אתה מים, בהיגיון, אתה אפילו לא צריך להתאמץ לכבוש את המבצר. אם המבצר עשוי ממים, מים, הוא לא אמר קרח, הוא לא אמר נגיד שזה מבצר של מים שהתפילו אותם, שנהיו קרח, הוא אמר מבצר של מים. עכשיו, אם מבצר עשוי ממים, זה לא ברור, כי מים לכאורה, זה משהו שאין יכול להיות מבצר במים, כאילו מים הרי זה דבר שלא עומד, מים זה החומר מאוד רך, כאילו מה הבעיה? כאילו אם אתה רוצה להיכנס לתוך מבצר של מים, אתה ברור שאתה יכול, תיכנס לתוך מה הבעיה, זה מים, זה לא באמת חזק. זאת בעצם המהות של המבצר של המים, זאת בעצם מהות העניין, ופה בעצם רבי נחמן בעצם מרמז, רבי נחמן מספר בספר ליקוטי מוהר"ן שפעם היה מלך, שהמלך הזה היה אוצר, המלך הזה היה לו איזה אוצר. המלך הזה אמר, אני לא מוכן לתת את האוצר הזה לכל אחד, מה פתאום? אני רוצה שאנשים יתאמצו עבור האוצר. ומה המלך עשה? המלך לקח מסביב לאוצר ועשה חומות.
חומות רציניות, סביב האוצר הזה עשה חומות רציניות. עכשיו, אבל המלך לא עשה שם חומות אמיתיות. הוא עשה חומות, מה שנקרא באחיזת עיניים, שזה נראה שיש חומה, אבל באמת אין חומה. אתה רק חושב שיש חומה, אבל אין חומה. שזה כמובן הנמשל של הסיפור, תכף נמשיך, אבל הנמשל של הסיפור זה על החומה, על הכתר. מה זה נקרא על הכתר? על הלחיצה שיש בין המעציל לבין הנאצל, שהכוונה היא, יש אוצר מאוד גדול שהוא חיים טובים, שהחיים הטובים האלה אתה מקבל אותם כאשר אתה בעצם פורץ את המחסום השכלי, ויש לך חומה שלא נותנת לך לפרוץ את המחסום השכלי, מגבלת השכל האנושי. בכל מקרה, המלך הזה עשה בעצם את האוצר, ומסביב לאוצר הוא שם שם חומות באחיזת עיניים. ואז הוא אומר, אוקיי, מי שרוצה את האוצר הזה, זה אוצר מאוד טוב, מי שרוצה את האוצר הזה צריך לעבור את החומות. ואז באו אנשים והתחילו לעבור, ועברו חומה, ועברו עוד חומה וכו' וכו', וככל שהם נכנסו לחומות יותר פנימיות, ככה בעצם היה נדמה להם שיותר קשה, שאין אפשרות לפרוץ את ה... אין אפשרות להגיע לאוצר. עד כדי כך שהיו כאלה, עכשיו אני מוסיף את זה, כן? זה לא בסיפור המקורי, אני מוסיף את זה, עד כדי כך שהיו כאלה שהם היו נחשבים לגיבורים מאוד גדולים ולחכמים מאוד גדולים, הם ניסו לפרוץ את האוצר, והם לא הצליחו, והם פחדו שמישהו אחר יצליח. למה הם פחדו שמישהו אחר יצליח? כי אם מישהו אחר יצליח, אז זה אומר שהם לא מספיק חזקים, לא מספיק חכמים, כי עובדה שהוא הצליח, והם לא הצליחו. אז מה שהם עשו, הם עשו מעטפת מאוד גדולה, הם עשו סביב עצמם הילה מאוד גדולה, ולאמרו, תדע לך שהמלך לא רוצה שאתה תיכנס בחומות האלה. תדע לך, המלך נכון שהוא עושה אוצר, אבל האוצר הזה, רק אחרי שתמות אתה תקבל את האוצר הזה. כשאתה חי, אתה לא, אסור לך לנסות להשיג את האוצר הזה. אסור לך, למה? ולמה הוא את זה? כי הם שקלים. כן, הם שקלים. על מי כמובן אני מדבר? על חז"ל. על חז"ל הנוכלים. טיפשנו, זיכרונם לברכה, חבורת טומטומים, נוכלים מנוולים, שבגללם אנשים סובלים על הצמאים הזה. חז"ל, משה, כל רשימת המנוולים הזאת שבגללם אנשים סובלת. למה? כי יש אוצר מאוד גדול. האוצר זה הבנה על אלוהים. להבין מה זה אלוהים, מה היה לפני הבריאה, למה הוא ברא, איך הוא ברא, מי ברא את הרצון שלו, איך נוצרה יכולת הבריאה של הבורא, כל ההבנה. מה בדיוק היה לפני שהוא רצה לדרור. ומי שמצליח לפצח את זה, מבין את המציאות, חווה חוויה אחרת לגמרי, חיים אחרים לגמרי, אנשים חיים פה משוגעים, הבן אדם הזה, ביחס אליהם, חי בגדול שלו ממש. והיו כמה חז"לים לאורך כל הדורות, לאו דווקא של היהודים, גם של המשוגעים האחרים, שניסו לראות את אלוהים ולהבין את המציאות וכו' וכו' וכו', ולא הצליחו. עכשיו הם, בגלל שהם לוזרים וגם נוכלים, וגם גאוותנים שהם צריכים כבוד. אז מה שהם עשו, הם אמרו, אם עכשיו אנחנו נעודד אנשים אחרים להשיג את האוצר הזה, יכול להיות שעוד מישהו יבוא ונצליח להשיג את האוצר. מישהו יכול בסוף להבין את אלוהים, ואז יתברר שאנחנו נוכלים. למה יתברר שאנחנו נוכלים? כי אנחנו מדברים בשם אלוהים ערב בוקר בצהריים, ואין לנו שום קשר אליו. מה הקשר שלנו אליו? אנחנו לא מבינים אותו, לא הבנו אותו, לא ראינו אותו. אותו עצמו לא ראינו, משה ראה את התחת של אלוהים, כן? את הפנים שלו לא ראה, אמר לו, ראית את התורה, פניי לא ראו, לא ראה אותו. זה בלי למה, כי אם הוא היה רואה אותו, הוא היה פלט, זה בכלל השטן. כפי שכבר הסברתי את זה כמה פעמים, נסביר עוד פעם. בכל מקרה, אז הם לא רצו שיחשפו את השקר של עצמם, שהם לא הצליחו לפרוץ את האוצר, לפרוץ את החומות. אז מה הם עשו? הם אמרו, אסור לך לחקור, מלך לא רוצה באמת שתחקור. אסור, יש שאלות שאסור לשאול, יש דברים שאסור להבין, במופלא ממך לתחקור, כל מיני שיגונות כאלה. כי הם היו מנובלים, האנשים האלה. וכמובן שהערב רב, הספסוף, שזה בעצם אומר העם, דיינו העם היהודי או כל שאר המשוגעים שהולכים אחרי החשיבות הרוחניות האלה, שאומרים לך, יש דברים שאסור לדעת, הסדר שלנו מוגבל, וכמובן שאני מדבר על כל בני האדם בעולם, כי כל בני האדם בעולם יש להם את השיגעון, שאומר להם שלא את הכל אפשר להבין. כולם משוגעים בנושא הזה, כולם גם שקרנים. שקרנים בדם, שקר זורם בדם של בני האדם. למה? כי כל זמן שהאדם לא בטוח ב-100% שאפילו ברמה התיאורטית
הוא לא יכול לדעת את הכל, אז למה הוא אומר שהוא לא יכול לדעת את הכל? זאת אומרת, אם האדם, כי כל זמן שהאדם לא בטוח ב-100% שאפילו ברמה התיאורטית הוא לא יכול לדעת את הכל, אז למה הוא אומר שהוא לא יכול לדעת את הכל? זאת אומרת, אם האדם אומר שהוא לא יכול לדעת את הכל, אז לפי שיטתו, מי הוא שיגיד שהוא לא יכול לדעת את הכל? ואם אתה לא יכול לדעת את הכל, לפי שיטתך, אז אולי יש כן דרך, אולי כן יש דרך לדעת את הכל, אתה רק לא יודע אותה. אז למה אתה אומר שאי אפשר לדעת את הכל? זה נקרא שקרן, בן אדם שאומר אי אפשר לדעת את הכל, אין אפשרות למצוא את הסיבה הראשונה, אין אפשרות בשכל האנושי להבין מה היה לפני, אין אפשרות, אני תמיד אומר שיש אפשרות, ויש כאלה נוכלים שאומרים שאין אפשרות, שלמה נוכלים, למה אני אומר שאתם נוכלים? כי לפי שיטתם הם נוכלים, כי אם הם אומרים שהמוח מוגבל לאי אפשר לדעת את הכל, אז מי אמר להם שאי אפשר לדעת את הכל? זאת אומרת, כי אולי המוח שלהם שהוא מוגבל, הוא לא מבין איך כן אפשר לדעת את הכל, ובכל זאת אולי כן יש איזה דרך שאפשר לדעת את הכל. בכל מקרה, אז היה את אותו בן מלך, שהוא אמר, אני לא מפחד, הרי המלך שר אוצר, כי הוא רוצה שנהנה ממנו, הוא רוצה שאנשים יגיעו לאוצר הזה. מה המהות הזה? ואז מה בן המלך עשה? הוא אמר, אני בכל לקוח שלי אכנס דרך החומות ולא פחד, אז כל החומות נפלו, כי החומות לא באמת היו שם החומות, זה רק היה אחיזת עיניים, הוא רק הפעיל את הסדר שלו, אז כל החומות זה אחיזת עיניים ובעצם הגיע לאוצר. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר, כמו נגיד הדתיים, הם אומרים לך, אלוהים ברא את העולם בשביל לתת לך שכר בעולם הבא. זה חשיבה של אנשים מזוכיסטים, אנשים שאנשי שנאה. למה אנשי שנאה? כי אלוהים עושה משהו כדי שתהנה ממנו עכשיו, לא כדי שתהנה ממנו אחר כך. מה זה החשיבה המובטת הזאת? מה, אלוהים כל כך הרבה מתאמץ בשביל שמחר הוא, כל כך הרבה מתאמץ, מתעלל בכל זה בשביל שמחר יהיה לך טוב, זה לא משהו פה חשיבה מובטת ולכן גם כן הם סובלים כל הזמן. והבן מלך אמר, לא, אם יש אוצר, אז אני פה, עכשיו אני אמור ליהנות מהאוצר, לא מחר, אם העולם הזה הוא טוב, אלוהים הוא טוב, אז אני רוצה עכשיו ליהנות, אל תספר לי שמחר אחרי שאני אמות אני אהנה, לא מעניין אותי סיפור, אני רוצה פה עכשיו ליהנות על העין סופית. הרמח"ל לדוגמה, שזה, למה קראו לו רמח"ל? שהמוח שלו היה חלול, כן קראו לו רמח"ל, חלול, מוח חלול. הרמח"ל, הוא כתב בספר שלו, הוא בשם חז"ל כמובן, שגם היו חלולים, חלולנו זיכרונם לברכה, אלה שהמוח שלהם היה חלול. הוא כתב, מה תכלית האדם בעולמו? להתענג על אלוהים. אבל איפה להתענג על אלוהים? בעולם הבא. זאת אומרת, הם היו אתאיסטים גמורים, הם היו גם נוכלים גמורים, כי הם אמרו לך, אתה יודע איפה מקום, איפה מקום ההנאה מאלוהים? רק בעולם הבא. למה? למה רק בעולם הבא? גם פה בעולם הזה אתה יכול לנכון אלוהים. מה שאתה יכול להשיג שם, אתה יכול להשיג פה. כל השקר הזה שהאדם מוגבל, אבל נשמה מוגבלת בשכל מוגבל, זה הכל שקרים ושקרים של אנשים נוכלים. למה נוכלים? כי הם עצמם לטענתם אמרו שהם לא הבינו את הכל. אז אם הם לא הבינו את הכל, למה הם מדברים בכל כך יהירות גדולה להתנסה ולתת לאחרים עצות ולהגיד להם, אתם יודעים, אתם לא יכולים ליהנות פה, אתם יכולים ליהנות רק אחרי. מה פתאום, אם אתה לא מבין את הכל, תגיד, אני לא מבין את הכל, תשתוק. למה אתה מתחיל עכשיו לתת עצות לאחרים? שהעולם הזה הוא פרוזדור בפני העולם הבא. אבל אם עדיין אתה לא יודע את הכל, אז איך אתה יודע, אולי זה הפוך, אולי העולם הבא הוא בכלל הפוך בשביל העולם הזה. אולי, מה אתה יודע? אתה לא יודע את הכל, אתה לא מבין את הכל. אולי העולם הזה בשביל העולם הזה, ועולם הבא בשביל העולם הבא. אתה לא מבין את הכל בכלל. בכל מקרה, אז בן המלך נכנס לתוך החומות האלה שהיו עשויים באחיזת עיניים, והצליח לפצח את החומות האלה וזכה באוצר. עכשיו, מה המהות של הדבר? למה דווקא בן המלך הוא זה שנכנס דרך החומות? כי הוא בן המלך, מה זאת אומרת הוא בן המלך? הוא הבין שהמלך הרי שעשה את החומות, המלך הרי שולט במנגנון של החומות, אבל המלך אם הוא רוצה יוכל לנטרל את החומות, לוחץ על הכפתור בין החומות, המלך הרי יכול להיכנס לחומות, המלך הרי לא חסם את האוצר מעצמו. והבן מלך הבין שכל היכולות שיש לאבא שלו, יש את היכולות האלה גם לו, כי הוא אומר, אני בן המלך, אם אני בן המלך, אז כל מה שהמלך יכול לעשות, יש לי את היכולות האלה, יש לי את הפריבילגיה, אני לא סתם איזה אספסוף, אני בן מלך.
ואם אני בן מלך, אז אני גם רוצה להשיג את האוצר. מה זאת אומרת? המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. תוך כדי שאתה חי, תוך כדי שהמלך חי, אתה יכול להיות מלך. כך מתחיל הסיפור של הקבוצרים. מה הנמשל? הנמשל הוא שהאדם צריך להפסיק לחשוב שהוא תרנגול הודו. כי בן המלך חשב בטעות שהוא הינדי, שהוא תרנגול הודו, והבן אדם צריך להפסיק לחשוב שהוא תרנגול הודו. הוא צריך להגיד שהוא בן מלך, ומאחר שאתה בן מלך, אז יש לך ב-DNA שלך, בתכונות האופי שלך, יש את כל היכולות של המלך. ואם יש משהו שאלוהים יכול לעשות, אז גם אתה יכול לעשות. הבן אדם אומר, מה זאת אומרת? אבל הוא אלוהים ואני בן אדם. למה בן אדם אומר את זה? כי הוא חושב שתרנגול הודו, הוא לא קולט שמה שאלוהים יכול, גם הוא יכול. ולו רק על ידי זה שהוא יכול לבקש מאבא שלו. איך לבקש מאבא שלו? לא זו שאלה אחרת, כן? אבל הרעיון הוא שבתוך כל בן יש את היכולות של האבא. ומאחר שכל הנאצלים נאצלו מהאינסוף, לכן את כל הדברים בעולם יש את היכולות של האינסוף. עכשיו, כמו שאלוהים מבין את עצמו, כך גם אתה יכול להבין אותו. אז למה אתה כמו, למה אתה כמו תרנגול הודו אומר שאתה לא יכול להבין את העולם? עכשיו, זאת בעצם המהות של המבצר של המים. מה אמר הקבצן עם הבלי ידיים? אמר, אני משתמש ביכולת שלי, ותכף נסביר בדיוק איך. עבור המבצר הזה של המים, מה זה נקרא מבצר של מים? מבצר של המים, הכוונה שבצד אחד זה נראה מבצר, ותכף גם נשבר איזה מבצר זה בדיוק, ומה יש שם וכו' וכו', ומה קרה שם ומה הסיפור, אבל מצד שני זה רק מים. מה זה מים? תיכנס, תשחה בתוך צלילה, וזהו, מה יכול להיות? זה מבצר של מים. חבר רבי נחמן אומר, יש לי הסכמה מן המבצר של מים. שימו לב שמבצר של מים זה דבר מיפוחו, כי מצד אחד יש מבצר, משהו חזק. מצד שני זה עשוי במים, זה לא אמיתי, זה רק נראה לך שזה אמיתי. המבצר, החומה, זה שהאדם חושב, אני לא יכול למצוא תשובות לכל השאלות, אני לא יכול להבין את עצמי שירות, אני לא יכול להבין את הסיבה הראשונה, אני לא מסוגל להבין. זה נראה מבצר, האדם לא מסוגל, יש לו פה חומה מאוד רצינית, הר של זהב, מבצר של מרגליות, איפה נמצא כזה דבר? אבל האדם החכם מבין שזה רק מים, זה לא רציני, נכון שזה מבצר, אבל זה מים, אתה עושה לזה חום ואף, זה הכל, שים טיפה שמש, השמש תעיף את המים, תעדה אותם ואתה הולך בביתך, אין לך בכלל שום בעיה. כי פעם אחת ישבנו יחד איזה אנשים, והיה כל אחד התפאר בכוח של האדם, כל אחד התפאר ביכולות שלו, בכוח של האדם הכוונה ביכולות שלו. זה התפאר שיש לו גבורה זו בידיו, וזה התפאר שיש לו גבורה פלונית בידיו, וכל אחד התפאר בגבורה של האדם, כל אחד אמר, אני יכול לעשות, אני יכול לעשות. כל אחד עם הדאורים שאמר, הוא יכול לעשות. כי אחד היה מתפאר שיש לו כוח וגבורה כזו בידיו, שכשהוא מורה חץ, כאשר הוא יורה חץ, הוא יורה חץ, הוא יכול לחזור ולמשוך אותה אל האב. כי יש לו כוח כזה בידיו שאף על פי שירד החץ, עדיין יכול להחזירה ולמושכה לידיו. שאף על פי שהורה את החץ, עדיין יכול לחזור ולמושכה אל האב. מה זאת אומרת? שימו לב שכאן מדובר על העניין של הזמן, מימד הזמן. הדבר שאי אפשר לעשות בעולם, מה אי אפשר לעשות? אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. אחרי שכבר דיברת, אחרי חיים למוות בעד הלשון, דיברת, אתה לא יכול עכשיו להחזיר את הדיבור אחורה. וכאן מדובר בעצם למה? כי זה כמו חץ. אתה מדבר, אי אפשר להחזיר, אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. עכשיו כאן מדובר בעצם על נושא של ממד הזמן. מה האדם רוצה לעשות? יותר מכל, להחזיר את הגלגל אחורה. למה אדם רוצה להחזיר את הגלגל אחורה? מה המהות של הרצון של האדם להחזיר את הגלגל אחורה? מהות הרצון של האדם להחזיר את הגלגל אחורה פירושו שהאדם רוצה להחזיר את הבריאה למצב שבו היא הייתה לפני הבריאה. דהיינו שהאדם רוצה להיעלם. כאשר האדם אומר, אני רוצה להיעלם, אני רוצה למות, רוצה להתאבד, או כל רצון אחר, מה שהוא בעצם רוצה זה להחזיר את המצב אחורה. אפילו שבן אדם רוצה סתם רצון, בן אדם אומר אני רוצה איזה משהו, מה הוא בעצם רוצה? הוא רוצה למלא את הרצון שלו. הוא רוצה לחזור למצב ההתחלתי שבו הוא היה, לפני שהוא רצה את הרצון. כל המהות של הרצונות זה להחזיר את הגלגל אחורה. אני רוצה
שהמצב יהיה בקדמותו, לפני שהיה לי רצון, כשהודעה לי טוב, לפני שחוויתי תחושה של חסר. זה המהות של העניין, להחזיר את הדבר אחורה עכשיו. עכשיו, נגיד לדוגמה, יש את הנושא של טיפול בפוסט-טראומה, ולדם הייתה לו טראומה, ועכשיו הוא הולך לטיפול. כאילו, הוא קרא לזה משהו, עכשיו הוא נמצא בטראומה, אחרי, יש לו טראומה. ואז הוא הולך לפסיכולוג, לרופאולוג, לפסיכיאטר, לרבי, לכל משוגע אחר. ואז הוא מחזיר את הגלגל אחורה, אומר לו, בוא עכשיו אנחנו נטפל לך במה שיקרה לך בעבר. בוא נטפל. ומה פה אותו אחד התפאר אמר, אני יכול, אחרי שכבר החץ נורא, אני יכול להחזיר אותו חזרה אחורה. מה זאת אומרת? אני יכול, אם מישהו נגיד קרה לזה דבר רע, אחרי שזה קרה, אני יכול לרפא אותו. שזה מעניין, שזה הכוונה, היכולת השליטה בזמן. היכולת לא להיות מושפע מהזמן, כי הזמן, נגיד, עושה לך דברים רעים. יש לך רצונות, קראו לך אירועים רעים, דברים רעים, והיכולת של אותו אדם, היה לו אומר, אני יש לי כזאת יכולת, שאני יכול לקחת את החץ אחרי שכבר יראו אותו, זאת אומרת, אם מישהו יראו בו חץ, הוא יכול למשוך את החץ, למשוך את החץ הזה, הוא אומר, גם אחרי שהחץ נורא כבר, אני עדיין יכול למשוך אותו. שמה זה אומר באנלוגיה? הכוונה שגם אחרי שהדבר הרע כבר פגע בך, אני עדיין יכול למשוך אותו אחורה. והקבצן, בלי ידיים, שהוא כביכול, אם אתה בלי ידיים, אתה גם לא יכול לראות את החץ, וכל שכן שאין לך יכולת למשוך את החץ אחרי שכבר יראו אותו. אבל הקבצן בלי ידיים, מה שיתבהר אחר כך, שהוא יש לו כזאת יכולת בידיים, שהוא יכול, גם אחרי שהוא יכול לעשות את הדבר הזה בשורשו, מה הכוונה בשורשו, הוא יכול לקחת את כל הבריאה ולכלול אותה בלפני הבריאה. כמו שהקבצן הקודם אמר, אני יכול לקחת את כל המקום ולהעלות אותו מהמקום. או הקבצן העיוור אמר, אני יכול לקחת את כל הזמן ולהעביר אותו לפני הזמן. אין ההוויה כלל. זה הכוח שיש בידיים, כי רבי נחמן אומר שיש שתי ידיים. וצריך להוציא מכוח על הפועל, שזה נקרא בחינת חתך, לחתוך את הידיים, שהבן אדם, רבי נחמן אומר, בן אדם לא צריך להיות קפוץ ידיים, בן אדם לא צריך להיות במצב שהוא לא עושה כלום, בן אדם צריך לעשות דברים, להוציא מכוח על הפועל, לפתוח, לעשות דברים עם הידיים. אבל זה רק אחרי שלקחת את שתי הידיים שלך וחיברת אותם אחת לשנייה. כל זמן שלא חיברת את הידיים שלך אחת לשנייה, אתה לא ראוי בכלל להתחיל להוציא מכוח אל הפועל. מה הכוונה? קודם כל אתה צריך לקחת את הבריאה ולחבר אותה לפני הבריאה. קודם כל אתה צריך להבין שהכל אחד, אחרי שאתה מבין שהכל אחד, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. תרצה, אל תרצה, תאהב, תשנא, לא משנה כבר. אבל קודם כל אתה צריך להבין שהכל אחד. אם אתה לא מבין שהכל אחד, אין לך הוויה כלל. אין שום משמעות למה שאתה עושה בשום עושה בעולם. כל זמן שאתה לא מאושר בשלמות, אין שום משמעות למה שאתה עושה. כל זמן שאתה לא מבין למה אתה חי, אין שום משמעות למה שאתה עושה. שום מה המשמעות, אבל אתה לא מבין בכלל למה אתה חי, אז מה המשמעות? למה? כי אתה מאמין שאיזה מישהו אמר שיש משמעות לחיים? מי אמר? אולי אין משמעות? אולי בסוף צריך למות, ואתה צריך לחפש איך למות יותר מהר. מי אמר? מי אמר? צריך לבדוק. ולכן כל זמן שאדם לא מבין למה הוא חי, כל זמן שהוא עוד לא קיבל שכל, אז מה, בשביל מה הוא חי בכלל? מה הסיבה? רבי נחמן אומר, כשאין האדם מסתכל על התכלית, למה לא חיים? אם אתה לא מבין מה תכלית החיים, אתה לא נהנה ממנה, אתה לא משיג אותה ולא נהנה ממנה, אז למה אתה חי? מאיזה סיבה? מה זה נותן לך? כלום, סתם, משוגע ועוד עובד, הוא מתאמץ, זה קשה לו, הוא מתאמץ לחיות, הוא מתאמץ לסבול. אנשים משוגעים. בכל מקרה, רבי נחמן אומר, קודם כל אתה צריך לחבר את הידיים, מה זאת אומרת לחבר את הידיים? קודם כל אתה צריך להחזיר את הבריאה לפני הבריאה, דהיינו להבין שהכל טוב, להתאחד עם מי שאתה באמת, שהבן מלך יחזור להיות מלך. אחרי שאתה חוזר להיות מלך, עכשיו זכותך לעשות מה שאתה רוצה. שזה המהות, שזה שורש המהות של העניין של למשוך את החץ אחורה. למשוך את החץ אחורה, הכוונה לקחת עם את הכוח שלך ולחבר את הבריאה לפני הבריאה. רבי נחמן אמר למישהו, אני יש לי כזה כוח בידיים שאני יכול להעביר לך את הידיים על העיניים ולבטל אותך במציאות. מה הכוונה? מה זאת אומרת? הכוונה היא שהוא אומר, אני יכול לתת לך שכל כזה, במציאות הידיים שלי, במציאות היכולות שאני יכול לתת לך שכל כזה,
שלא תהיה יותר קיים במציאות. מה הכוונה לא תהיה יותר קיים במציאות? הכוונה שאתה חווה את עצמך מהפרספקטיבה של האחדות, מהפרספקטיבה שבה היית לפני שהיית כישות נפרדת. כי כל אחד ואחד היה הוא ולי, כל אחד ואחד, למרות שאדם בטוח שהוא נוצר של שום. ואני לא אומר שהנשמה היא הייתה הורביה, כן? כי הנשמה היא לא הייתה הורביה, הנשמה היא לא נצחית. אנשים חושבים שהנשמה נצחית, הנשמה היא לא נצחית. למה היא לא נצחית? כי הנשמה היא רק חלק מהמעציל. הנשמה לא נצחית, הדבר היחיד שהוא נצחית זה מחויב המציאות. כל דבר שיכול לא להיות קיים הוא לא נצחי, הנשמה קיומה לא מחויב. קיומה לא מחויב מה מחייבת הנשמה להיות קיימת. יכולה לדבר להיות קיימת. כל הזמן כולו, כל העולם כולו, כל מה שיש לו, לא מחויב במציאות. רק המעציל, רק הדבר הראשון, רק המחויב, רק הוא הנצחי. והרעיון הוא שהאדם צריך לחזור להיות למה שהוא היה לפני מה שהוא היה, לחזור את הכל לשורשו. ושאלתי אותו, ואז אותו קבוצן בלי ידיים, שאל אותו את אותו אחד שהתלהב, שהוא יכול, את אותו פסיכולוג שאמר, אני יכול, גם אחרי שהדבר הרב פגע בך, אני יכול לקשור ממך. ושאלתי אותו, איזה חץ אתה יכול להחזיר? איזה חץ אתה יכול למשוך את זה אחורה? כי יש 10 סוגי חיצים, ואני כבר מראש אגיד, המספר 10 הוא מספר שרירותי לגמרי, במינה כבר אני יכול לומר 3 מיני חיצים, 11 מיני חיצים, 100 מיני חיצים, אחד לזכור כל מספר ולפרש מה שרוצים. כן, המספר 10 אין לו שום משמעות מיוחדת. ושאלתי אותו, איזה חץ אתה יכול להחזיר? כי יש 10 מיני חיצים. אבל בשביל לעקוץ, לעקוץ, כן, זה לא טוב, בשביל לעקוץ, 10 מיני חיצים מרמזים על הרבה דברים ביהדות. 10 ספירות, 10 מיני נבואה, 10 מיני נגינה, אז רבי נחמן אומר לך, תדע לך שהדברים האלה זה חיצים. החוכמת הקבלה הזאת, שאנשים לומדים קבלה, 10 ספירות, כתר, חוכמה, חסד, גבורה. רבי נחמן אומר לך, תדע לך, זה חיצים רעילים. תכף רבי נחמן מסביר פה שהחיצים האלה זה חיצים רעילים, חיצים שהורגים אותך. כי המקובלים, אלה שהמוח שלהם הוא מקובע. אם אין, אז קראו להם מקובלים, כי לא נעים לפגוע להגיד המוח מקובל, אבל הוא מקובל. וכל להגיד, כל להגיד, הוא מקובל חברתית, זאת אומרת, הוא מקובל חברתית, כאילו, ולשם עדינה כזאת. אז המקובלים הם כל יום מבלבלים את המוח עם 10 ספרות שלהם, כתר, חוכמה, גבורה, את התפארת, את הנצח, הנצח וההוד, ההוד והלב, כל יום מחרבשים לך במוח עם השיגולות שלהם. ולמה מחרבשים לך במוח? כי כל הספירות האלה זה צמצומים, והם מתאמצים להשיג את הצמצום, ומדברים על הצמצום, נחזים בצמצום, מתעסקים בצמצום, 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 בצמצום. הם לא מבינים שכל 10 הספירות האלה זה הכל עבודת אלילים אחת גדולה. כל הקבלה הזאת, כל תורת הקבלה, פרצופים, עניינים, ספירות, עולמות, זה הכל אטאיסטיות, זה הכל שיגעון. למה זה שיגעון? כי הם לא מתעסקים באחדות הפשוטה שלפני הבריאה. וכשאני מדבר על האחדות הפשוטה לפני הבריאה, עכשיו יקפוץ הטיפש ויאמר, מה זאת אומרת אתה אומר שהם לא מתעסקים? קודם כל נסביר, כי כל 10 ספירות זה אחרי הבריאה. זאת אומרת שכל הדיון ב10 ספירות הוא בלבול מוח אחד גדול, כי מה זה נותן לך? צריך לחזור לפני הבריאה. עכשיו יקפוץ הקופץ, הטיפש, תגיד, מה זאת אומרת שהקבלה לא מתעסקת לפני הבריאה? הקבלה כן מתעסקת לפני הבריאה. עקודים, נקודים, ורודים, חיה, יחידה, בלה, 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 בלה. כי הקבלה כן אומרת חמה לפני בריאת העולם. וזה הכל חרטות. למה זה הכל חרטות? כי הסברתי כבר הרבה פעמים, ונסביר עוד פעם. בריאת העולם זה לא מה שהיה לפני שנוצר הזמן והמקום שלנו. בריאת העולם פירושו מה שהיה לפני שאלוהים רצה, לפני שלאלוהים היה רצון, לפני שלאלוהים הייתה מחשבה, לפני שלאלוהים הייתה היכולת לברוא את העולם. גם היכולת של אלוהים לברוא את העולם, גם את זה היה צריך לברוא. מה זאת אומרת היה צריך לברוא? אלוהים הוא כל יכול, הוא יכול לברוא את העולם. הוא תמיד יכול לברוא את העולם. זה לא נכון. כי בהתחלה של הכל יש אחדות מוחלטת. אם אתה אומר
שאלוהים מאז ומעולם, באופן נצחי, באופן מחויב, יש לו את היכולת לברוא את העולם, אתה בעצם אומר שהפוטנציאל לקיומו של העולם הוא מחויב המציאות. וזה לא יכול להיות, כי מחויב המציאות זה דבר אחד, כי אם אתה אומר ש... יש, אם אתה אומר שהיכולת של אלוהים לברוא את העולם היא מחויבת, היא תמיד הייתה קיימת, היא מחויבת, זאת אומרת שיש לנו נפרדות כבר בהתחלה. כי אם אתה אומר לאלוהים יש יכולת, זה פעם נפרדות, יש אלוהים והיכולת שלו. אם אתה אומר לאלוהים יש יכולת לברוא את העולם, ויש לו יכולת כזאת נצחית, אינסופית, אז זאת אומרת שאתה אומר שתמיד, שכבר בנקודת ההתחלה יש נפרדות, כי כבר בנקודת ההתחלה יש פוטנציאל שיהיה משהו שהוא לא אלוהים. בכל מקרה, מה שאני בעצם בא לומר, שלפני בריאת העולם פירושו, מה שהיה לפני שהיה השינוי הראשון, לפני שבכלל היה, לפני שבכלל היה הבורא לעצמו, לפני שבכלל הבורא היה מודע לעצמו, אפילו הוא לא היה מודע לעצמו, כי אם אתה אומר הוא מודע לעצמו, כבר שלושה אובייקטים. יש אותו, יש את המחשבה שלו, ויש את הדבר שהוא חושב עליו. זה שלושה. הוא משתקף אצל עצמו בתוך המחשבה של עצמו, זה לא שלוש ישויות. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שגם חוכמת הקבלה לא מתעסקת באמת במה שהיה לפני. הם אומרים, עד כאן, אין לך רשות להרהר. למה? כי הם כופרים, הם אומרים, זה מבצר גדול, אי אפשר להיכנס למבצר הזה, זה סרח גדול, ואין אפשרות, זה מבצר, אי אפשר להיכנס. אבל הקבוצן בלי ידיים, אמר, אני אגיד מה, אני יכול להיכנס לתוך המבצר, ולהוציא משם בת המלך ולרפא אותה. אז בכל מקרה, רבי נחמן אמר לו אותו אחד, אמר לו, איזה חץ אתה יכול להחזיר? אתה אומר שגם אחרי שהחץ נורא קרה, אתה עדיין יכול להחזיר לו, איזה חץ אתה יכול להחזיר? כי יש עשרה מיני חיצים, יש עשרה מיני סמים. היינו, כשרוצים לראות חץ, כשאתה רוצה להרוג מישהו, אתה יורה עליו חץ, אז מושכים את החץ הזה באיזה סם. מה זאת אומרת מושכים את החץ באיזה סם? לוקחים חומר מסוים ושמים על החץ, כדי שהחץ שיפגע בבן אדם, שייכנס עליו ויהרוג אותו. ויש עשרה מיני סמים, יש עשרה סוגי חומרים רעילים שהורגים את הבן אדם. עכשיו, כשמושכים את החץ בסם אחד זה מזיק ככה, ומושכים בסם אחר זה מזיק אחרת, מזיק יותר, וכן יש עשרה מיני סמים, שכל אחד גרוע יותר. חיינו שמזיק יותר, וזה בעצמו עשרה מיני חיצים, כי החיצים הם מיני אחד, רק מחמת שינוי הסמים שמושכים את החץ, על כן נקראים עשרה מיני חיצים. ואז הוא אומר לו, כשיש עשרה סוגי חיצים, פה רבי נחמן נותן לך חשיבה מהלכת, הוא אומר, תקשיב, החץ הוא תמיד אותו חץ. מה שגורם לחץ אחד להיות רעי יותר מחץ אחר, זה החומר ששמים על החץ. מה רבי נחמן בא להגיד לך? בא להגיד לך, תקשיב, המציאות היא אותה מציאות, השאלה איזה חומר אתה שם עליה. יש חומר אחד שעובד אותך ככה, וחומר אחד עובד אותך ככה, אבל החץ הוא אותו חץ. ואמרנו רגע, אז איזה חץ אתה יכול להחזיר? גם שאל אותו, אם קודם שהגיע החץ לאותו שזרקה לו הוא יכול להחזירה, ואם גם אחר שהגיע החץ עדיין יכול להחזירה. אמרנו, יש פה שני דברים. כשאתה יורה על מישהו חץ, אחד יכול לומר, אני יכול להחזיר את החץ גם אחרי שיראו אותו, אבל רק לפני שהוא פגע באדם. אני אגיד את זה כבר פגע באדם, אני לא מסוגל. זה כמו שבן אדם אומר, אני מסוגל לעזור לך לא ליפול לדיכאון, אבל אם כבר נחלת לדיכאון הרץ עדיין יכול להחזירה. אמרנו, יש פה שני דברים. כשאתה יורה על מישהו חץ, אחד יכול לומר, אני יכול להחזיר את החץ גם אחרי שיראו אותו, אבל רק לפני שהוא פגע באדם. אני אגיד את זה כבר פגע באדם, אני לא מסוגל. זה כמו שבן אדם אומר, אני מסוגל לעזור לך לא ליפול לדיכאון, אבל אם כבר נחלת לדיכאון אני לא יכול לעזור לך. אני יכול לעזור לך לא להשתדע, אבל אם כבר השתדעת, אני לא יכול לעזור לך. אם יש לך לחץ נפשי שאתה אומר להתמוטט, אני יכול לעזור לך שלא להתמוטט, אבל אם כבר תתמוטט, אתה אבוד, לא אשלח אותך להביא משולעים. ואז הוא אומר לו, רגע, האם אתה יכול לעזור לו גם אחרי שזה כבר פגע בבן אדם? ועל זה השיב, אפילו כשהגיע החץ, עדיין אני יכול להחזיר, אמרו לו, תקשיב, גם אם החץ כבר פגע בבן אדם, אני עדיין יכול באמת לרפא. לא שתחשוב שאני סתם לוזר כזה ששולח את האנשים לקחת תרופות או שולח אותם לבית משוגעים, כן, מושג מה להגיד להם, אלא גם כשהמחלת נפש כבר פגע בבן אדם, אני גם יכול לעזור לו. אך איזה מין חץ הוא יכול להחזיר? טוב, אבל איזה סוג מחלה אתה יכול להתמודד איתה? איזה סוג הפרעה נפשית? איזה סוג מטרה להתמודד?
השיב, מי לחץ פלוני אני יכול להזיר? מה אני יכול לטפל בתחום הזה והזה? אמרתי לו, זה שהוא בלי ידיים, הקבוצה בלי ידיים, מה הוא אותו אחד שמספר את זה, אמר לו, כן, אתה לא יכול לרפא את בת מלכה. אתה לא באמת יכול לעזור לבת המלכה. למה? כי הבת, מאחר שאתה לא יכול למשוך רק חץ אחד, הבת מלכה נפגעה מכל 10 חצים. אחר כך מסופר שהיה מלך אחד שירה בבת המלכה חצים כדי להרוג אותה. והוא אומר לו, אתה יכול לרפא את בת המלכה מחץ אחד, אבל לכן אתה לא באמת יכול לרפא את בת המלכה לגמרי. כדי לרפא את בת המלכה לגמרי, צריך שתהיה לך יכולת שגם אחרי שהחצים פגעו בן אדם, למשוך את החץ, למשוך את החץ אחורה ולרפא את בת המלכה. אתה יכול לרפא רק בבעיה נפשית אחת. שזה בעצם אומר במילים פשוטות, היכולת שלך לעזור לאדם להתמודד עם הבעיות שלו היא מוגבלת, מאוד פשוט. כי בפועל מה אנחנו מחפשים? מה בני אדם מחפשים? בני אדם מחפשים יכולת שמישהו יעזור להם להתמודד עם הבעיות הנפשיות שלהם. מה זה אומר? עכשיו כל פסיכולוג יש לו את המומחיות שלו, אחד מומחיות לשיגעון כזה, אחד מומחיות לשיגעון אחר. למרות שמצד אמת אף אחד לא מומחה בשום דבר, כי מי שהיה מומחה בדבר אחד בשלמות, היה מבין את כל שאר הדברים, ומי שלא מבין את כל שאר הדברים, הוא לא מבין שום דבר. אבל למה אני אומר, כלפי החוץ זה נראה שאחד יכול לעזור בזה ואחד יכול לעזור בזה, אבל יש דברים מסוימים ששום פסיכולוג, שום חוכמולוג בעולם לא יכול לעזור לך. על מה אנחנו מדברים? למצוא תשובות לכל השאלות, ובן אדם אומר, אני רוצה אחד ולהתמיד להבין, מה האמת? איך אני מגיע לאמת מוחלטת שנמצאת מחוץ עלי, שלא תלויה בי. לא האמת של היהודים, האמת של היהודים זה סתם, זה לא רציני בכלל, זה כל הזמן כמה פעמים. אני מדבר על אמת אמיתית, שהיא לא תלויה בחושים שלך, שהיא לא תלויה במה שאתה חושב שלא דיבר איתך, משהו שהוא מוחלט. איך אני יכול להבין מה היה לפני הסיבה הראשונה? איך אני יכול להבין מה היה לפני שאלוהים רצה לראות עולם? איך אני יכול להבין מה היה לפני הכל ולמה זה נוצר? ואיך זה נוצר? ומה זה המציאות הזאת? ומה זה שבן אדם מנהלי? מה זה אני? מה זה הדבר הזה? וכל זמן שאדם לא מוצא את התשובות בשאלות האלה, הוא סובל, אין מה לעשות, הוא סובל. וכולם סובלים, כי אין מושג מי הם, מה הם רוצים, מה התכלית. כי המשוגעים אומרים, התכלית זה העולם הבא נגיד. יש את המשוגעים שאומרים שהתכלית זה העולם הזה, שזה גם כנסות של משוגעים, כי בכל מקרה לא מצליחים להשיג את התכלית הזאת. הם מתאמצים, מתאמצים, מתאמצים ליהנות, ובכל מקרה תמיד הם לא מאושרים. אז מה... ואף אחד לא מאושר, כן? זה לא שיש מישהו שמצליח. אף אחד לא מאושר. כאן משיש את המשוגעים שברוכים להרים, ויושבים בהרים כמו בודה כזה, יושב בהר, לא עושה כלום. אז הוא מאושר, הוא אומר, הוא מאושר, גם פסיכי, יושב בהר, הוא אומר, אני אדום, אני עייף, תן לי לנוח. זה לא נקרא מצליח, זה לא מצליח. עכשיו, המשוגעים שנמצאים בבמות, רואים אחד יושב על ההר, חושבים שטוב לו. אז הם יכולים לראות, בוא נלך, נהיה בודהיסטים, או משהו, שיגעון כזה או אחר. אבל זה שיגעון, כי הוא לא מסוגל להכיל בתוכו את העולם, הוא לא מסוגל גם להתעבוד, להשתוקק, להתרגש, לפחד, להיקשר רגשית, להתעלות רגשית וכו' וכו', וגם להישאר באיזון שלו, הוא לא מסוגל, אי אפשר, או זה או זה תחליט, אי אפשר. הוא לא יכול להיות דבר והיפוכו בו זמנית, הוא לא יכול. ויש את המשוגעים הרגילים שהם אומרים, אם אנחנו נעבוד בזה וזה, יהיה לנו ואז הם מאושרים. והם עובדים ואז הם מגלים שהם לא מאושרים. והם אף לא מאושרים, לא משנה מה שהבן אדם משיג, הוא לא מאושר אף פעם, כי תמיד חסר לו משהו אחר. ויש את המשוגעים האחרים שאומרים לך שבעולם הבא אתה תקבל שכר, אבל מה התכלית? ולמה אתה חי בעולם הבא? ומה המשמעות של העולם הבא? מה זה נותן? כי פה הם אומרים, התכלית זה עולם הבא, ובעולם הבא מה התכלית? ואם לא צריך תכלית בעולם הבא, אז למה צריך תכלית פה? אם אתה בסופו של דבר אומר שאתה מגיע למצב שבו אין תכלית למה אתה חי, תכלית זה רק ליהנות, אז אולי פה התכלית זה רק ליהנות. אבל בגלל שאתם לא יודעים איך ליהנות פה, אז הם אומרים לך שתכלית זה בעולם הבא. בכל מקרה, אנשים מנסים למצוא תשובות לשאלות האלה. וכל זמן שבן אדם לא יכול לרפא את כל 10 סוגי חצים, הוא לא באמת יכול לעזור לבן אדם לרפא את הבת מלכה, אי אפשר לרפא את בת המלך. אבל הקבצן, שבלי ידיים הוא יכול לרפא את בת המלך, יש לו ידיים מאוד חזקות, הוא יכול, יש לו כוח מסוים שהוא יכול לקחת את כל הבריאה ולהחזיר אותם חזרה אחורה לפני הבריאה. אחד היה מתפאר שיש לו כוח כזה בידיו, שאצל מי שהוא לוקח
ומקבל ממנו, הוא נותן לו, אחד אמר, תקשיב, אני יש לי כוח מאוד גדול בעליים שלי, שכאשר אני לוקח ממך משהו, אני בכלל נותן לך אותו. פירוש שבזה בעצמו שהוא לוקח ומקבל, בזה הוא נותן כי קבלתו היא נתינה. וממנה הוא בא לצדקה. רבי נחמן אומר, על ידי האחדות שבין הצדיקים, וליקוט המורן אומר את זה, מה זה האחדות שבין הצדיקים? הכוונה על ידי האחדות של השכל שיש לך בראש, שכל הכוחות אצלך מתאחדים. רבי נחמן אומר, על ידי האחדות שבין הצדיקים, אתה יכול לתת צדקה ולא יחסר לך, כי הוא אומר, הטבע, שאם אתה נותן צדקה, אז חסר לך, אם אתה לוקח כסף ואתה נותן, חסר לך. הוא אומר, אבל אם יהיה לך שכל בראש, גם אחרי שתיתן כסף, לא חסר לך כלום. אותו דבר, אין הבדל. זה שכל גדול, כן? מה זאת אומרת, אין הבדל? יש הבדל. ועכשיו יבוא החוכמולוג ויגיד, לא, הוא מתכוון להגיד שאין הבדל מבחינה מסוימת, אבל מבחינה אחרת יש הבדל, לא, לא, לא. רבי נחמן מתכוון להגיד שאין שום הבדל, רבי נחמן מתכוון לומר שאין הבדל בין לפני הזמן לבין אחרי הזמן, זה אותו דבר. זה מה שהוא מתכוון לומר, אין שום הבדל בשום סוג שהוא, לפני ואחרי זה אותו אחד. איך יכול להיות אותו אחד? אותו אחד. רבי נחמן גם אומר, על ידי האחדות של בין הצדיקים יכול למסור את נפשו ועדיין להישאר בחיים. מה זאת אומרת למסור את נפשו? אתה יכול להתקלל באינסוף, אתה יכול להעלם לגמרי ועדיין להישאר בחיים. הכל יכול להיות אחד ואף על פי כן יכולה להיות נפרדות. הכל יכול להיות אחד, הכל יכול למסור את נפשו, הכל יכול להתאחד, ואף על פי כן להישאר בנפרדות שכל ישות נפרדת. ופה רבי נחמן מדבר עוד פעם על הנושא של הצדקה, של לפני ואחרי. הוא בעצם לוקח ממך, אבל הוא בכלל נותן לך, שזה כאילו שני כוחות הפוכים ומנוגדים, וזה בכלל הפוך העניין. זה כאילו אתה לוקח את הזמן ומאפך אותו, מאפך בכלל את הספר, הוא מאפך את הכל. וזה בעצם סוג של צדקה. הוא אומר, כי אם אני לוקח ממך, אני בכלל נותן לך. יש בזה גם כל מיני דברים על הנושא של האחדות והנפרדות, כי יש צמצום, שהצמצום לוקחים ממך, אם מצמצמים, לוקחים ממך, אבל בכלל הצמצום בכלל נתינה. כי כאשר יש לך, כי הצמצום מצד אחד הוא דבר מאוד רע, הצמצום מאוד רע, אבל מצד שני, לא זכה, נעשה לה שר אמר לגלל, אבל אם זכה, נעשה לה שר חיים, כי הצמצום בכלל נתנו לך, נתנו לך צמצום, כי הרע הוא טוב מאוד, הוא לא סתם טוב, הוא טוב מאוד בכלל. יש בזה כל מיני עניינים. ושאלתי אותו, איזה צדקה אתה נותן? השיב שהוא נותן מעשר. אמר, אני נותן מעשר. מה זאת אומרת, נותן מעשר? הכוונה, אמרנו שיש עשרה מנחיצים, לכן הוא תלת מדבר בלוגו של עשר. אז פה אומר, אני נותן מעשר. מה הכוונה אני נותן מעשר? הכוונה, אני, יש לי רק עשירית של היכולת הזאת, רק עשירית של היכולת להפוך את, להפוך את התהליך. אמרתי לי, כן, אין אתה יכול לקופות את הבת מלכה, כי אין אתה יכול לבוא כלל למקומה, אתה בכלל לא יכול להתקרב אליה. כי אין אתה יכול להיכנס כי היא בחומה אחת במקום שיושבת שם, כי הבת מלכה שהמלך ירה בחצים והרג אותה, הוא עוד לא הרג אותה, כן, אבל הוא פגע בה, הבת מלכה הזאת הייתה מאחורי 10 חומות של מים, הבת מלכה הייתה. והוא אומר לו, אתה בגלל שיש לך יכולת צדקה, בעוצמה של מעשר, רק בעשירית, לכן אתה יכול להיכנס רק לחומה אחת. יש רק חומה אחת של מים שאתה יכול לבוא. יש לנו מבצר של מים, שבתוכו יש, באמצע שלו, בקצה הפנימי ביותר שלו, יש לנו בת מלכה, שהיא ירו בחצים, 10 חצים, והיא נמצאת מאחורי 10 חומות של מים. והוא אומר לו, אתה בגלל שיש לך רק יכולת של מעשר, לכן אתה לא יכול לרפות את הבת מלכה. הראשון לא יכול לרפות את הבת מלכה, כי הוא יכול להוציא ממנה רק חץ אחד. הוא לא יכול להוציא את כל 10 חצים. כן, יש לו יכולת למשוך רק חץ אחד, לא 10 חצים. והשני לא יכול לרפות את הבת מלכה, הוא בכלל לא יכול להגיע למקום שבו היא נמצאת. מה המשמעות הדבר? יש פה כמה משמעויות לעניין הזה. קודם כל, אני אגיד בחצי משפט, המילה צדקה בספרה במילה מה פירושו אמונה, ביטחון. ואמונה וביטחון תלויים בשכל, אבל אנחנו אומר, איך יהיה לך ביטחון, איך אתה תרגיש בטוח, אם יהיה לך שכל, ואיזה שכל צריך להיות לך, השכל של אמת, מה הכוונה שכל של אמת? אם אתה תבין שכל אחד, אז יש לך ביטחון, מה אתה מפחד, כל אחד בכלל, מה יש לך לפחד?
והנושא של הצדקה זה בחינה אחת עם הכוח של הידיים, כי רבי נחמן מדבר ויהי ידיו אמונה. אמונה, כמובן, מה זה נקרא אמונה? כשרבי נחמן מדבר על אמונה, הוא מדבר על השכל הגדול ביותר, זה נקרא אמונה, השכל המקנה. השכל שמעל השכל זה נקרא אמונה, שלמות האמונה, כמובן שלמות השכל. והבעל צדקה פירושו מישהו שיש לו יכולת להבין שלפני ואחרי זה אחד, זה הנושא של הצדקה. וזה גם הנושא של המעשר, כי בחברה הדתית, מעשר פירושו גם כנתינת צדקה. עכשיו, רבי נחמן דיבר הרבה על נושא של תאוות ממון. רבי נחמן אמר שלושה, יש שלוש דרגות. יש דרגה אחת שבה אתה נותן מעשר, זו הדרגה הכי נמוכה. אתה עובד ונותן מעשר לצדקה. יש דרגה יותר גבוהה שבה כל יום אתה נותן את כל הכסף שלך לצדקה. אתה לא משאיר כסף מיום אחד ליום אחרי. ויש דרגה יותר גבוהה ממנה שבה אתה עובד ולא נותן צדקה בכלל. זו הדרגה הכי גבוהה. עכשיו, מה משמעות הדבר? השאלה היא ברמת הביטחון של האדם. אם האדם עובד, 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 והוא אומר, אם אני אתן כסף לצדקה, יחסר לי, אז הוא נותן מעשר, נותן קצת מה שחייבים נותן, אולי נותן מעשר, נותן חומש וזהו. אבל אם אדם יש לו ביטחון אמיתי באלוהים, אז הוא אומר, אני כל יום יכול לתת את כל הכסף שלי, ומחר נשאר לי, איך יכול להיות? שאלה, אבל זה השכל, אם יש לך שכל רציני, אתה אומר, אני אתן את כל הכסף, ומחר זה חדש מה שיהיה. אבל יש שכל יותר גדול מזה, מה זה שכל יותר גדול מזה? שזה יותר גדול. עכשיו, זה לא אומר שעכשיו אני אחדד, אתה לא יכול להגיע לשכל היותר גדול בלי שלפני כן עבר פה לשכל היותר קטן. השכל היותר גדול הוא לא במקום השכל היותר קטן, הוא מכיל בתוכו את השכל היותר קטן. השכל היותר גדול אומר, אתה יכול להחזיק אצלך את הכסף, אבל לחוות את המציאות מהפרספקטיבה של אותו אחד שנותן את כל הכסף שלו ופותח באלוהים, כי בן אדם שנותן את כל הכסף שלו, ואומר, אני מאמין באלוהים שייתן לי את הכל, מה שאני צריך, שמה שמחר זה מחר זה רגע חדש, הוא לדוגמה, יש לו אמונה כביכול חזקה, כן? אבל מצד שני זה אמונה חלשה, למה זה אמונה חלשה? כי אם הכסף יהיה אצלו, הוא לא יאמין באלוהים באותה עוצמה, הוא לא יזכור שהכל זה באלוהים באותה עוצמה, כמו שהוא זוכר שהכל באלוהים, כאשר אין לו כסף, כי כשאין לו כסף, אז הוא מבין, זה יבוא, הוא מקווה לאלוהים, אבל יש לו כסף, הוא שוכח את אלוהים. אבל הדרגה הגבוהה יותר זה להגיע לדרגת ידיעה. כאשר אתה יודע שהכל מאלוהים, הכל אכפת לך על הכל מאלוהים, אבל כאשר אתה יודע שהכל מתקרב בכל גן חדש, בכל אחד וכו' וכו', אז אין לך שום בעיה לעשות השתדלות, שום בעיה לעבוד, שום בעיה לחסוך, ואף על פי כן זה לא דופק לך את החיים, כי כאשר בן אדם חוסך כסף, הוא בעצם אוסף צרות. צרות, צרות. בן אדם לוקח חרדה, פחד ואוסף, מכניס לחשבון עוד פחד, עוד חרדה, עוד פחד, גם כי הכסף והפחד זה דבר אחד. ככל שיש לך יותר כסף, ככה יש לך יותר פחד. אז גם מי שאין לו כסף, אין לו מה להפסיד. הוא לא יכול לאבד שום דבר. ברגע שמתחיל להגיד לך כסף, אתה מתחיל לפחד. למה? למה יש לך כסף? אתה אוסף כסף, למה? כדי שתוכל לקנות דברים. אבל הכסף יכול ללכת לאיבוד, אולי פתאום תהיה לך איזה מחלה ותאבד את הכסף. אז ככל שיש לך יותר כסף, ככל שיש לך יותר נכסים, או בנכסים, או בדקה, אני מפחד, אולי אני אאבד את זה. ועכשיו, ברגע שבן אדם אין לו שום כסף בכלל, אז אין לו שום פחד, מה אתה יכול לפחד? מה שיהיה. אבל הדרגה הגבוהה ביותר זה להגיע למצב שבו יש לך את הכסף, ואף על פי כן בתוך תוכחה, זה לא משנה. יהיה לך, לא יהיה לך, זה טוב באותו מידה. זה הדרגה הכי גבוהה. במהות שלו, הכוונה שאתה יכול לחיות בתוך הנפרדות, אבל עדיין יש לך את הסרט של האחדות. בכל מקרה, מה שהוא אומר לו, אומר לו, בגלל שאתה נותן רק מעשר, בגלל שאתה לא תיקנת את התאוות ממון שלך בשלמות, לכן בעצם אתה לא יכול להיכנס עד למקום שבו הבת מלכה נמצאת. מה הכוונה? לא יכול להיכנס עד למקום שבו הבת מלכה נמצאת. איפה, מה עם אותם 10 חצים הרעילים שאותו מלך ירה אותה בת מלכה והיא עומדת למות, שהיא איתה חולה ועומדת למות, מה זאת 10 חצים?
הכוונה ספר מסוים, השאלות של החלל הפנוי, הפרדוקסים, למה בן אדם לא יכול להביא את המצוי בשלום? למה הוא לא סוגל? כי יש בזה פרדוקס. מה הפרדוקס? לדוגמה, מה היה לפני, מה הסיבה שהייתה לפני שהייתה הסיבה הראשונה? אתה לא יכול להביא כזה דבר, כי כל דבר שתגיד, מה היה, תגיד לך מה היה לפני, מה היה לפני. או נגיד, אתה אומר, שבלם לא נגיד את המילה אני, מה זה אני? אז הוא אומר משהו אחר, אבל מה זה משהו אחר? אוקיי, אז משהו אחר, מה זה משהו אחר? משהו אחר. אבל מה זה הדבר הראשון? עכשיו, אתה לא יכול לתת שום תשובה, שום תשובה היא לא תקינה. למה? כי כל דבר שתיתן, כל תשובה, אני אגיד לך, ומה זה זה? אני אגיד כמו הדתיים, אומרים, אנחנו חכמים גדולים, אנחנו יותר חכמים מהמדע, כן, הדתיים יש להם את הדעות שלהם, את השקל שלהם, שלא יותר חכמים מהמדע, למה? הם אומרים, המדע לא יודע מה זה תודעה אנושית, אבל אנחנו יודעים שהתודעה זה חלק מאלוהים. גאונים כאלה, המון זמן לא יצא לפגוש. למה, וגם מטומטמים כאלה, למה? כי אם אתה לא מבין מה זה אלוהים, מה זה עזר לך שאתה מבין שאתה חלק מאלוהים? הרי מה זה אלוהים אתה לא מבין? כן, לא, אלוהים! זה הכוח שמניע את העולם. כן, אבל מה זה הכוח שמניע את העולם? מה זה בדיוק? מה היה לפני הבריאה? כל זמן שאתה לא מבין מה היה לפני כל מה שהיה, אתה לעולם לא תוכל להבין מי אתה, לא יעזור לך כלום. הצרה החמורה היא שגם אם תבין מה היה לפני כל מה שהיה, עדיין נוכל לשאול מה היה לפני כן, מה היה לפני כן, מה היה לפני כן. יש פה פרדוקס, אתה לא יכול. זה נקרא העשרה בני חצים. עכשיו, הדבר הזה, הבת מלכה נמצאת אחרי עשרה, אחרי עשר חומות. מה הכוונה אחרי עשר חומות? הכוונה שגם כדי להגיע לשאלות האלה, גם בשביל זה צריך שכל. כי רוב האנשים בעולם לא מתעסקים בשאלות האלה, השאלות האלה קיימות אצלם בתמודה, אבל לא מתעסקים בזה. והקבצן עם הצוואר העקור אמר לאותם חכמים, אני לא יכול לקרב אתכם לציפורים, כי הציפורים צועקות חזק, אני לא צריך לסבול את הצעקה של הציפורים. מה הכוונה? מה שהוא אומר פה לחכם, הוא אומר לו, תקשיב, אתה בכלל לא יכול להתקרב אפילו לבת מלכה, אתה אפילו לא מסוגל להבין את השאלות שהיא מסובכת בהן. זה הכוונה, אתה לא יכול, כי מה זה החומות? יש לנו מבצר של מים. מה זה מבצר? חומות. יש לך חומות של מים, אבל מבצר יש חומות. ובצד אחד זה מבצר, יש פה שאלות רציניות. מה היה לפני, מה היה אחרי, מי ברא את הבורא, ואם ניתן תשובה, נשאל, מי ברא את מי שברא. תמיד נוכל לשאול מה היה לפני, מה היה לפני. כן, לא, אי אפשר, אין לזה תשובה. מה אתה עושה? שאלות מאוד קשות, כן? מאוד רציניות השאלות האלה. אבל מצד שלי זה מבצר של מים, זה לא אמיתי, זה רק מים, זה רק אחיזת עיניים, זה לא רציני מבצר הזה. כי אם אתה באמת ירצה, אתה תמצא תשובה, כן? למה לא יודע איך תמצא תשובה? אם תחפש מספיק תמצא, אבל איך אפשר? אם תחפש מספיק תמצא, האם אתה בטוח שאי אפשר למצוא? איך אתה יודע שאי אפשר? אולי יש אפשרות ועוד לא מצאת אותה. אולי כולם חושבים שאין אפשרות ורק אתה יכול למצוא אותה. אני יודע, תחפש, תמצא. כל זמן שהאדם לא נתן מעצמו 100% מוחלט, הוא לא יכול להיות בטוח שאין אפשרות למצוא. אולי יש אפשרות, ואם אני אתן 100%, פתאום יקרה משהו ואני אמצא את התשובה. איך קורה? אולי תמצא? תחפש. וכל זמן שלא תחפש ב-100% מהיכולת שלך למצוא תשובה, אז תמיד יהיה לך בתוך אחת הספק, אולי יש תשובה ואני לא רוצה אותה, ולכן אתה תמיד תמשיך לסבול בגלל הספק. ובכל מקרה, הקמצן בלי ידיים, אמר לו אותו אחד שהתפעל, אמר, אני, יש לי יכולת, ואני יכול לעזור לאנשים, אני מטפל רוחנים, אני מורה רוחני. אמר לו, ידידי, אתה בכלל לא יכול, אתה יכול לעבור מקסימום חומה אחת. אתה לא יכול להגיע עד למקום שבו הבת מלך נמצאת. מה זאת אומרת להגיע? הכוונה להבין את השכל, לעבור את כל העשר חומות, לעבור את כל השכל שיש בדרך, עד שאתה מגיע לפרדוקס. כי בן אדם צריך גם להבין את השאלות בשורשן, גם בשביל זה צריך שכל, גם להבין את השאלה, גם בשביל זה צריך הרבה מאוד שכל. כי כל השאלות האלה, נגיד שעכשיו שאלתי, אי אפשר למצוא את הסיבה הראשונה. התשובה פשוטה, לכאורה, אפשר לומר, שאין סיבה ראשונה. שלכל סיבה יש סיבה לפניה, עד לסוף, אין תשובה לדוגמה. תשובה נוספת לדוגמה שאפשר לומר, שבכלל אין סיבה ראשונה. איפשהו יש לנו סיבה, וזה נעצר, אין סיבה. מה אתה שואל, מה הסיבה שלפני כל הסיבות? אולי אין סיבה. מה היה לפני? לא היה כלום. מה, מי אמר לך? אולי לא שום דבר. למה אתה שואל, מה הסיבה של הסיבה הראשונה? אולי אין סיבה לסיבה הראשונה.
אולי בכלל אין סיבה ראשונה, אולי בכלל זה תמיד שתי סיבות. ואף פעם, בסוף זה מגיע לשתי סיבות, שמהם נוצר הטוב והרע, וזהו. יכול להיות, יכולים להיות הרבה תשובות. זאת אומרת, גם כדי להבין את השאלה, ולא נתעמק עכשיו בנושא, כי זה לא יקרה שיחה, אמרנו, ומי שיבין את השאלה לשורשה, ויקבל כראש מהשאלה, הוא מתקרב למצוא את התשובה. אבל גם כדי להבין את השאלה, גם בשביל זה אתה צריך הרבה שכל. צריך שכל להבין מה השאלה. אין שום שאלה, תגיד שאין אלוהים. וזה סדר אותו דיון, אתה שואל מי ברא את אלוהים? תגיד אין אלוהים. וזה סדר אותו דיון, איפה השאלה בכלל מתחילה? זאת אומרת שגם בשביל השאלה, גם כדי להיכנס לעשר חומות, גם בשביל זה צריך שכל. עכשיו, כמובן שזה אנלוגיות שונות. כי החומות והחצים וכל הדברים האלה זה אותו דבר, רק בדימויים שונים. אחד התפאר שיש לו כוח כזה בידיו, היה שם עוד אחד חוכמולוג, שהתפאר שיש לו כוח בידיים, עוד איזה מורה רוחני, איזה גורו אחד, שאמר, אני יש לי כוח בידיים, מה הכוח שלך, מה אתה יכול לעשות? אמר, יש ממונים בעולם, וכל אחד צריך חוכמה. הוא אומר, יש בעולם כל מיני כוחות שונים, שכל אחד צריך חוכמה לפעול לפי לפעול עם החוכמה הזאת. והוא, יש לו כוח בידיו, שהידי אדם הוא יכול לתת להם חוכמה, זה שמסמיך אותם בידיו, הוא אומר, אני יכול לתת להם שכל. ושאלתי אותו, איזה חוכמה אתה יכול לתת בידיך? אמר לו, אוקיי, אתה אומר שאתה חכם, שאתה יכול ללמד אחרים חוכמה. הוא אומר, יש עשרה תמיד חוכמה, יש עשרה סוגים של חוכמה. אמר, חוכמה פלונית. אמר, אז אותו בן אדם אמר, תראה, אני יכול ללמד אותם חוכמה, אבל לא את כל סוגי החוכמה. יכול ללמד אותם חוכמה מסוימת, אני דוקטור לפיזיקה, כן, אבל אתה רק בפיזיקה, אתה לא דוקטור לסיפורים אחרים, אתה רק בפיזיקה, אתה לא מבין בנושאים אחרים. אמרתי לו, אם כן, אין אתה יכול לרבות את המלכה, כי אין אתה יכול לדעת דופק שלה, כי אינך יכול לדעת כי אם דופק אחד. כי יש עשרה סוגי דופק, ואתה לא יכול לדעת רק דופק אחד, מאחר שאתה יכול לתת רק חוכמה אחת. אז הוא אומר לו, תקשיב, כדי לעזור לבת מלכה, שנפגעה, עכשיו היא קיבלה חץ רעיל והדופק שלה, יש לו בעיות עכשיו בדופק, בנשימה, בלב, יש לה בעיות. אבל יש עשרה סוגים של דופק, יש עשרה סוגי תסמינים של המחלה. ואתה, לא, אתה בגלל שהיכולת שלך, זה תמיד, אנחנו מדברים על יכולת מוגבלת, היכולת שלך לעזור היא מוגבלת, אתה אומנם יכול לתת שכל, אבל אין לך את כל השכל. זאת אומרת, כי אני אתן משהו פשוט, מי שמבין דבר אחד בשורשו ובשלמות, יש לו את היכולת להבין את כל הנושאים שבעולם. בן אדם שאומר, תראה, אני לא מסוגל להבין בנושא הזה וזה, שהוא לא, הוא המוח שלו מוגבל. כי אם אתה מומחה בדבר אחד באמת, אם היית מבין דבר אחד בשורשו באמת, היית אמור להבין את כל המציאות. למה? כי להבין דבר אחד, פירושו להבין אותו עד השורש של המציאות, לפני שהמציאות התפצלה לכל שאר הדברים. ואם אתה מבין את השורש של דבר אחד לפני שהיה את הפיצול, במילה אתה גם מבין את כל שאר הדברים. בכל מקרה, אז גם פה הוא אומר לו, תקשיב, אתה לא, אתה יכול לתת חוכמה, אבל אתה יכול לתת חוכמה, אתה יכול ללמד אנשים הרבה דברים מעניינים, כן, אבל עדיין ברמה מוגבלת, אתה לא יכול לתת להם את כל העשרה הקבלית של החוכמה, ולכן אתה לא יכול לרפא את הבעל מלכה. אחד התפר שיש לו כוח כזה בידיו, שכשיש רוח שערה, הוא יכול לעקבור בידיו. הוא אומר, אם אני הולך להגיד בים ורואה רוח שערה, אני יכול לקחת את הרוח שערה הזאת, לעצור אותו, ולעשות בידיו לרוח משקל, שיהיה רוח במשקל כראוי. זאת אומרת, הוא אומר, אני יכול לקחת שערה, אני יכול לקחת בלגן, אני יכול לקחת את הנפרדות. מה זה נקרא רוח שערה? הבלגן של העולם הזה, כן, הטוב והרע מעוגבים, זה נקרא רוח שערה. אני יכול לקחת את הרוח שערה ולאזן. זאת אומרת, כמו שהפסיכולוגים אומרים, אתה צריך איזון. איזון, אתה אני יכול להביא בן אדם לאיזון נפשי, איזון גוף נפש, איזון. שאלתי אותו, איזה רוח אתה יכול, עוד נגיד לדוגמה, נלך לבית משוגעים, אתה אומר, אני יכול להביא אותך לאיזון רגשי, איזון תודעתי, איזון אהבה, איזון ביטחון עצמי, להביא אותך לאיזון. שאלתי אותו, איזה רוח אתה יכול לאחוז בידיך? כי יש עשרה סוגי רוחות. השיב רוח פלוני, אמרתי לו, טוב, אתה יכול להביא אנשים לאיזון, אבל באיזה נושא אתה יכול להביא אותם לאיזון? מה, בכל תחום? אבל לא, אני יכול להביא בתחום מסוים. אמרתי לו, כן, אתה לא יכול לרפות את הבת מלכה, כי אתה לא יכול לנגן לפניה כי אם ניגון אחד. כי יש עשרה סוגי נגינה, והנגינה זה הרפואה שלה, ואתה לא יכול לנגן רק ניגון אחד.
מה זאת אומרת, מה זה נקרא נגינה? מה הכוונה נגינה? וגם איך זה קשור לרוח שערה? המהות של הנגינה, מה שרבי נחמן מסביר, מה זה נקרא נגינה? נגינה, רבי נחמן אומר, לקחת את הרוח הטובה ואת הרוח הרעה, לקחת את הטוב ואת הרע, ולארגן אותה מחדש. זה נקרא נגינה. עכשיו, הרפואה של הבת מלכה, הרפואה של האדם, שהספר שלו נדפק, שהוא לא מבין מה היה לפני כל מה שהיה, מי הוא, מה הוא, מה הסיבה הראשונה, מה הוא רוצה, לדוגמה, בן אדם לא יכול להבין מה הוא רוצה. למה בן אדם לא מסוגל להבין מה הוא רוצה? אנשים מסתכלים, מה אני רוצה, מה אני רוצה? למה בן אדם לא מסוגל להבין מה הוא רוצה באמת? כי כדי להבין מה אתה רוצה באמת, אתה צריך להבין מה המהות של הרצון העצמי שלך. מה זה רצון? מה זה אני? מי רוצה? מה הוא רוצה? למה הוא רוצה? כן? וכל זמן שאתה לא מבין את המהות של הרצון של עצמך, איך להבין מה אתה רוצה בכלל? לכן האדם לא יכול לדוגמה להבין מה הוא רוצה. מה זה נקרא נגינה? נגינה, הכוונה היא שאתה לוקח את סך כל המידע ואתה מארגן אותו מחדש לצורה של ניגון. כמו שהאיש היה נתן כלים לאותו בן מלך, אמרנו עושים את זה על כל בהמה, כי זה התחיל לנגן לך. התחיל לנגן. מה הכוונה? הכוונה שהוא נותן לו שכל מסוים, שעם השכל הזה הוא מצליח לארגן את המידע. כי בעולם שלנו יש הרבה מידע, אדם רוצה הרבה דברים. הוא נחשף להרבה דברים, הרבה דברים עוברים על האדם, אבל הדבר הזה הוא כמו רוח שערה, כי האדם כמו זרוקים על הבבלים, כן? כל הזמן מחשבות, מחשבות רודניות, אובססיות, שיגעונות, שאלות, תשובות, מפה, משם, רגע, אבל יש לי בחירה או אין לי בחירה, אין לי בחירה, יש לי בחירה, מה קורה? זה בשליטתי, לא בשליטתי, זה טוב, זה רע, יש לנו עם אלוהים, כל מה מסתבך עם עצמו. כי גם האתאיסטים בתוכם חושבים שיש אלוהים, כן? אחרת הם לא מתווכחים כל הדברים הדתיים. אם לא היה אלוהים בכלל, אפילו לא ברמת הפוטנציאל, אז במילה לא היה עליו דיון. גם לחשיבה שיש אלוהים, גם לה יש מקום. גם היא חלק מהמציאות. ולכן מה שאני בא לומר, שכולם יש להם כל הזמן ערבוב בראש של דברים שונים. והרפואה, שזה בעצם, הרוח שערה זה בעצם ההפכים שרבים אחד עם השני. והקבצן בלי ידיים הוא, יש לו יכולת נגינה. הוא אומר, הרפואה של הבת מלכה זה יכולת הנגינה. מה הכוונה יכולת הנגינה? היכולת לקחת את המידע ולסדור אותו מחדש. לבחור את הרוח טובה ברוך הרע, לשים כל דבר במקומו. כמו בסיפור שם, שהוא לקח את הכיסא באחד הסיפורים על הבן מלך. על הבן מלך הרבה שהתחלפו, שהוא לקח את הדברים, ארגן אותם מחדש, ואז קלטו שהוא באמת ראוי להיות מלך. זה בעצם נקרא נגינה. עכשיו הוא אומר לו, אני יכול, החכם הרגיל אמר, אני יכול לאזן, אני יכול להביא גם אדם לאיזון. מה זה נקרא לאיזון? הוא מבין שאני לוקח את הכוחות השונים שבתוך האדם, את הרוח שערה שיש בו, ומאזן אותה. הוא אומר לו, אבל אתה לא יכול לעשות את זה בכל תחומה, אתה יכול לאזן בתוך האדם, לדוגמה, אני אקח דוגמה. בן אדם אומר, האם אני קיים? כשהוא שואל האם אני קיים, למה הוא שואל האם אני קיים? כי באמת קיימת אפשרות שאתה לא קיים, מה לעשות? עכשיו, מצד האמת, יש היבט מסוים שבו אתה קיים, ויש היבט מסוים שבו אתה לא קיים. יש היבט מסוים שיש לך בחירה, ויש היבט מסוים שאין לך בחירה. עכשיו, ברגע שאתה לא מסוגל להבין, רגע, מה זה הצד שאומר שיש, מה זה הצד שאומר שאין, מה זה, מה זה, מה המהות? מה המהות של אני לא קיים? ומה המהות של אני כן קיים? מה מהות הדבר? אתה לא מבין, כאשר אתה לא מבין את זה, אז יש לך בראש, רוח שערה, יש לך בראש, בלגן, מלחמת גוג ומגוג, יש לך בתוך הראש. כי הדתיים חושבים שמלחמת גוג ומגוג, שיבוא איזה אחד על סוס לבן, על חמור לבן, והציל אותם, כן, מהגויים, הרשעים, הארורים, שמתעללים בהם כל השנים. אבל הם לא יודעים שלעתיד לבוא, מה שיהודים לא יודעים, שלעתיד לבוא שבוע משיח, שיקבלו שכל, הם ילכו לאורים שמתעללים בהם כל השנים. אבל הם לא יודעים שלעתיד לבוא, מה שיהודים לא יודעים, שלעתיד לבוא שבוע משיח, שיקבלו שכל, הם ילכו לגויים וישקו להם את עליים ויבקשו מהגויים סליחה על זה שהם התגרו עליהם, על זה שהם חשבו שהם אבא נבחר, והם יודעים לגויים תודה רבה שהתעללתם בנו, כי רק בזכותכם, אתם כל הזמן קירבתם אותנו להבין שאנחנו טועים, אך אנחנו לא אשמים ולא הבנו שאנחנו טועים. בכל מקרה, גוג ומגוג, הכוונה שמתרחש לתוך האדם בראש. עכשיו, ברגע שיש לו את המאבקים שיש בתוכו, האדם יש בתוכו מאבקים שונים, אז בעצם צריך לאזן את הכוחות השונים, אבל את זה אתה יכול לעשות רק אם יש לך מספיק את הידע
מה מייצג כל כוח, רק אם אתה רואה את כל התמונה כולה, ואתה מבין כל דבר לאיפה הוא שייך, רק אז אתה יכול לקחת את כל הכוחות ולעשות מהם ניגון. והקבצן בלי ידיים אומר לאותו, אחד, הוא אומר, תקשיב, אתה, הרפואה של דבר מרכז זה הניגון, אבל אתה יכול להביא את האדם לאיזון נפשי רק בתחום אחד, אתה לא יכול להביא אותו לאיזון נפשי בכל התחום. הוא אומר, אבל אני יכול. אנו ואמרו הם, ולכן אתה לא יכול לרפא את דבר מרכז, אנו ואמרו הם, מה היכולת שלך? אתה מסביר לנו שאנחנו לא יכולים, אבל מה אתה יכול? וזה כבר מראה שהיה להם קצת שכל, כן? כי הנוכלים של היום, הרבנים לדוגמה, או כל הפרופסורים, או כל, לא יודע, כל אחד בשיגעון שלו, הם מתווכחים איתך, לא נכון, אנחנו כן יכולים, הם לא התווכחו, אמרו לנו, נכון, אנחנו לא יכולים, עכשיו אנחנו שואלים, מה אתה יכול? לא התווכחו, כי המנוולים של היום גם מתווכחים איתך, אתה אומר, אתה מראה לו שהוא לא יכול, אומר לך, לא, אני יכול, מה אתה יכול? אתה לא יודע שאתה משקר, אתה לא יודע שאתה לא יכול? אתה לא יודע שאתה מבוא של עצמך או לא פתרת? מה אתה עושה את האומרים שאתה יכול לעזור לאחרים? אבל אתה עצמך עוד לא פתרת את הבוא של עצמך, אז למה אתה משקר? כן, כי פחדנים, מפחדים, למה קוראים להם חרדים? יש להם חרדה, הם מפחדים לאבד את השלטון, מפחדים לאבד את, את הכבוד, את השיגעון, את המשמעות שיש להם לחיים, את המשמעות השקרית וכו' וכו'. הם מפחדים לאבד את החרדה של עצמם, אבל פה לפחות הם אמרו, נכון, אנחנו באמת לא יכולים לרפא את הבעיה, אנחנו לא יכולים באמת לפתור את הבעיות. ושאלו אותו, ומה אני יכול לעשות? מה אתה יכול לעשות? תקשיב, אני יכול מה שאין אתם יכולים, היינו כל תשעה חלקים הנ"ל שאין אתם יכולים, אני יכול הכל. אמרתי, כל דבר ודבר שאתם לא יכולים, זה מה שאני יכול. מה המומחיות שלך? שאלו אותו, מה המומחיות שלך? תבדוק מה אתה לא יכול, זה מה שאני יכול. זה רבי לך מוזיק, גם מה שאתה לא יכול אני יכול. ככה כל מה שאתה יכול לעשות אני יכול, וגם את מה שאתה לא יכול אני יכול. ככה את מה שאף אחד לא יכול, גם את זה אני יכול. זה המומחיות. ככה את הדבר הכי קשה בעולם, זה המומחיות שלי. מה אי אפשר לעשות, זה בדיוק מה שאני מוכרח לעשות אותו. אני יכול לעשות גם את שם הדברים. אבל בפרט את מה שאתה לא יכול, רק מה שאתה לא מבין, זה המומחיות. מה בן אדם לא יכול לדוגמה? להפסיק לרצות. מישהו יכול להפסיק לרצות? אין אפשר להפסיק לרצות. ובפסיכים אומרים, כן, אני יכול להפסיק לרצות. אני אפסיק לרצות, אני אצא את מה שקורה, אני מפסיק לרצות. אני מעכשיו לא רוצה כלום. אני לא רוצה כלום, אתה רוצה לא לרצות. ואתה אומר, טוב, מעכשיו אני לא אעשה שום דבר. אתה לא יכול לעשות שום דבר. גם לא לעשות שום דבר, זה גם נקרא לעשות. מעכשיו אני לא אעשה שום דבר. אי אפשר לא לחשוב שום דבר, כי אתה עדיין חושב על משהו, גם אם אתה לא מבין שהוא משהו, זה לא כן משהו. אין אפשרות לצאת מהפרדוקס הזה, אתה לא יכול להיות לרצות, אתה לא יכול להיות קיים. והוא אומר להם, את זה אני יכול לעשות, אני יכול להביא אותך מחוץ למקום, אני יכול לרפא את הבעל מרקע על ידי הנגינה, אני יכול לקחת את הכוחות המיוגדים ולעבור לך איזה ניגון מפעש בהם. כי יש מעשה, ואז הוא אומר להם, יש פה סיפור שלם. כי פעם אחת חשק מלך אחד בבת מלכה. עכשיו הוא מספר לנו את סיפור הבת מלכה, וזה הולך ככה. פעם אחת היה איזה מלך אחד, היה מלך והייתה בת מלכה, והמלך הזה רצה את בת המלכה הזאת. והשתדל בתחבולו לתפוסה עד אשר עלתה בידו ופסה, ותפס אותה. עד כאן אין שום דבר רע בסיפור. היה מלך, הייתה בת מלכה, המלך זה אלוהים, בת המלכה, שזה הכוונה האחדות, בת המלכה, הכוונה הנפרדות, האזור של הנפרדות, והמלך רצה את הבת מלכה. חשב, הצליח לתפוס אותה. בינתיים הם במערכת יחסים תקינה. אין שום בעיה בסיפור. מה הכוונה? הכוונה היא שהאחדות והנפרדות נמצאות ב... הם לא אחת נגד השנייה. האחדות והנפרדות יש שום אחד טוב מאוד, עד לא מאוד יותר טוב שהמלך חשק בבת המלכה, זה יפה מאוד, זה שאתה חושק בבת המלכה, זה יפה מאוד. תפס אותה, הצליח לתפוס אותה, גם כן יפה מאוד, גם איזה שום דבר רע. איפה מתחיל הסיפור? שזה אומר בעצם שהאחדות והנפרדות נמצאות ביחד אחת עם השנייה. פעם אחת, ואני לא מסביר פה מה המהות של התחבולות לדרום, מה זה תחבולות? כי כל דבר אפשר פה להאמין, כן, אני רוצה לתת את הקו הגרי, מה זה תחבולות? איך המלך תפס את בת המלכה על ידי תחבולות, מה כל התחבולות?
תרבולות הכוונה על ידי השכל של האחדות, שמלובש בתוך הנפרדות, על ידי זה בעצם הוא תפס את הנפרדות שתתאחד עם האחדות, לדוגמה. זה נקרא בתחבולות. שיש שם, השכל של האחדות זה התחבולות שדרכו מחבר את הנפרדות אל האחדות. לדוגמה, כן, כל דבר יש פה איזה משמעות, אבל אני רוצה, אבל לא נקרא את זה, זאת אומרת, אני אלך על הקו הכללי. פעם אחת חלם לאותו המלך, שהיא עמדה עליו והרגה אותו, יום אחד המלך על הפישון, חלם חלום, שהבת מלך הזאת, הבת מלכה, הולך אל האור אותו. חלם שהיא הרגה אותו בכלל. והקיץ ונכנס לחלום בליבו, ואז הוא קם, ופתאום התחיל לחשוב על החלום, וקרא לכל פותרי חלומות, וקבלו לו כפשוטו, ואז הוא הלך לאלה שפותרי חלומות, ופתרו לו כפשוטו, שתקם החלום כפשוטו, אמרו לו, אתה יודע, כפשוטו, היא תרוג אותך, שהיא תרוג אותו. ולא יכול המלך לתת עצה לנפשו מה לעשות, אבל המלך לא יודע מה לעשות, איך מסביר את הפגישה, המלך לא יודע מה לעשות, יהרוג אותה, צר לו. ישלחה מעל פניו, זכרה לו, וישחרר ככן, אז זכרה לו מאוד, כי הוא השתדל אחרה כל כך, ואתה תבוא לדחם. הוא אומר, אם אני אהרוג אותה, אני לא רוצה להרוג אותה, אני אהרוג אותה. כי הוא חלם שהיא תהרוג אותו, והיועצים החוכמולוגיים שלו פותרי החלומות, כמו שיש תוכנית מומחים לשירותך, הם פותרים לך חלומות. פנטזיונרים, משוגעים, כן? הם לוקחים משוגע, לוקח את השיגעון שלך ומפרש אותו בצורה של שיגעון נוסף. זה נקרא פותרי חלומות. והם אמרו לו, היא תהרוג אותך. עכשיו, אז טוב, אז מה לעשות? אז להרוג אותה חרם, לא רוצה להרוג אותה, אוהב אותה. אז מה הוא אומר, טוב, יש לך מעל פניה, לא להסתכל עליה יותר. אבל זה, אבל הוא אומר, לא, אני לא רוצה, כי אני כל כך רציתי אותה, אני לא רוצה שעכשיו היא לא תהיה איתי. והוא אומר, ולא רק זה, גם אם אני אשלח אותה ותבוא לעד אחר, אתה לא יודע אוכל להתקיים אחרון כשהיא תהרוג אותו. הוא אומר, אם עכשיו אני אשלח אותה, יזרוק אותה ממני מהבית מלכות, אולי עכשיו היא תתחתן למישהו אחר, ואל תבוא ותהרוג אותי. מאחר שיצא לכם, יחזיקה אצלו, אז הוא אומר, טוב, אני אשאיר אותה. לא, אבל גם זה אי אפשר, על מלחמת החלום, כי הוא מפחד, מתקרב מלחמת החלום. ולא ידע המלך מה לעשות לה, המלך לא ידע מה לעשות, בין כך ובין כך מתקלקל האהבה שלה אצלו קצת. אז מה קרה בעקבות זה? בעקבות זה האהבה של המלך, בבת המלכה התחילה להתקלקל בגלל החלום, ובכל פעם מתקלקל יותר ויותר, וגם היא כבר התחילה לא לאהוב אותו. עד שנעשה אצלה שנאה עליו וברכה מפניו, עד שהיא ממש שנאה אותו וברכה ממנו. עכשיו, מה הנמשל של הסיפור? המלך אמרנו, זה אלוהים. הוא עשה את הגבולות, עשית את בת המלכה, לקחת הנפרדות, כי אנשים לא יודעים את זה, כן? אבל העולם היה קיים גם לפני בריאת העולם. כל האפשרי המציאות הוא באמת מחויב במציאות. לפני בריאת העולם, הכל היה קיים בדיוק כמו עכשיו, אותו דבר. אבל אני אומר, רגע, אם הכל היה קיים כמו עכשיו, אז איזה חלק של הבריאה היה קיים לפני הבריאה? האם הרגע הזה היה קיים לפני הבריאה? האם הרגע הבא היה קיים לפני הבריאה? האם הרגע של אתמול היה קיים לפני הבריאה? איזה מציאות, איזה בריאה הייתה קיימת לפני הבריאה? והתשובה היא שכל הרגעים, שכל רגעי הזמן וכל המקומות, כולם היו קיימים גם לפני הבריאה, והם היו קיימים גם אחרי הבריאה. הכל נצחי תמיד. והמלך עשה תחבולות, זאת אומרת מה שאני בעצם בא לומר, שהבת מלכה קיומה נצחי. בת המלכה והמלך תמיד קיימים. והמלך תפס אותה. עכשיו התחיל להסתבך הדבר, מה התחיל להסתבך הדבר? זאת אומרת, יש לנו שתי בחינות. מצב אחד שבו המלך ובת המלכה קיימים באהבה אחד עם השני. וזה הכוון המלך שמסר את המלוכה לבנו בחייו. אתה גם מלך, אבל גם הבן שלך מלך, בו זמנית, שני מלכים בו זמנית. ויש מצב נוסף שזה נקרא חלם לאותו המלך שיודע לדרגה אותו. מה הכוונה? רבי נחמן, שימו לב לנושא של החלום. רבי נחמן פה מדבר על הנושא של החלום, כי כל העולם הזה, זה נקרא חלום. כל הזמן, כל המקום, כל ההפרדה שבין הדברים, כל הצמצום זה נקרא חלום, זה נקרא כוח המדמה, כוח הדמיון. המלך דמיין מי זה אותו מלך שחלם שהבת מלכה הרגה אותו, הכוונה אלוהים השתגע, חלם חלום, משהו עבר עליו שעובדים, פתאום חלם חלום,
ומהו חלם? שהנפרדות הרגה אותו. הוא חלם שעכשיו הנפרדות תיקח לו את המלוכה. שזה בעצם מה שקורה כרגע. למה זה מה שקורה כרגע? כי כרגע מי מולך בעולם? האחדות או הנפרדות? אז נכון שבפועל האחדות מולכת, אבל כלפי חוץ מי מולך? הנפרדות. זה נקרא שהמלך פחד שהבת מלכת תהרוג אותו. הכוונה שהאחדות פחדה מהנפרדות. היא פחדה שהנפרדות תיקח את מקומה של האחדות, לתפוס את מקומה של האחדות. שהיש יתפוס את מקומו שלהם, כפי שקורה היום. שמה שנקרא יש ישנו והעין איננו. זאת אומרת שהאדם חושב, מתעלם לגמרי מהעין ומתעסק בכבאי. זה נקרא שבעצם הבת מלכה הרגה את המלך. עכשיו, העניין הוא, זה עניין החלום, כן? וכשאנחנו מאשימים את אלוהים שהוא חלם חלום והשתגע, אנחנו בעצם מאשימים את עצמנו. למה את עצמנו? כי מה זה אלוהים? אלוהים זה העני העליון של כולם, כי כולנו נמצאים בתוך חלום של עצמנו. כל אחד ואחד, כן, כל אחד ואחד נמצא בתוך חלום של עצמו. מי זה אותו עצמו? יש איזה אלוהים אחד, יש איזה ישות אחת, הוויה אחת, מהות אחת, הודעה אחת. זה הכל כאנלוגיות. זה לא ממש חלום וזה לא ממש תודעה. אלוהים זה לא תודעה. ואם אלוהים זה תודעה, אז הכל זה תודעה. גם, מה זאת מילה כבר שמשמעות למילה תודעה? גם דומות שומחה אני מדבר, זה הכל הוויה אחת. אז להגיד שאלוהים זה תודעה, זה יהיה נכון כמו להגיד שאלוהים זה אבן ושהכל זה דומם. בדיוק אותו דבר. הרעיון הוא שהמלך חלם, הכוונה שהאחדות נפלה לבחינת חלום, ופתאום התחיל לפחד מהנפרדות. רגע, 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 אולי הנפרדות תיקח לי פה את הספייס שלי, תיקח לי את ה... תערוג אותי. וקיץ ונכנס החלום בליבו. מה רבי נחמן יכל לעשות? יכל להגיד, להמשיך את כל הסיפור שקרה בתוך החלום. אבל אם הוא היה ממשיך את זה בתוך חלום, אז במילה אני אומר כן, אבל זה סתם חלום, אין פה שום דרמה בסיפור. איך הסתיים? היה פעם המלך עם אבילת בת מלך. מה איך הסתיים הסיפור של אבילת בת מלך? מה קרה? איך מצאו לבת מלך? פשוט אותו בן אדם קם מהחלום, ראה שהכל זה חלום, וזה הבין שאין שום בעיה. כמו אני סבר את הצפלאות, רדפו אחריה, רצו להרוג אותה, ומה קרה? איך היא ניצלה מאותה מלכה אכזרית שרצתה להרוג אותה? קמה מהשינה. והבינה שזה רק חלום, אין פה שום בעיה. בכל מקרה, פה מה שרבי נחמן אומר, וקיץ נכנס לחלום בליבו, פה רבי נחמן כאילו, מצד אחד אומרך, המלך התעורר, כן, הוא כבר הקיץ, אבל מצד שני, ונכנס לחלום בליבו, רבי נחמן אומר, תדע לך, שאם הוא היה בקיץ לגמרי, אם הוא באמת היה קם, מצד השכל הגדול, אין שום שאלה, מה זאת אומרת, כמה שיתרו אותך, אתם אוהבים אחד את השני, אתם ישות אחת, היא לא יכולה להרוג אותך, בכלל ישות אחת, אתם תערוג אותך. אבל רבי נחמן אומר, ונכנס לחלום בליבו, רבי נחמן אומר, קיץ של הסיפור, אבל באמת נכנס לחלום בליבו, כי כל הסיפור הזה קרה רק בגלל שהמלך עדיין המשיך לחיות בתוך החלום של עצמו. כמו שבן אדם חולם חלום, ואז הוא קם מהחלום וממשיך לעשות פעולות כאילו שמה שקרה בחלום הוא אמיתי, אבל זה חלום, זה לא אמיתי. ופה רבי נחמן אומר, תדע לך שכל הברדק הזה של העולם זה רק בגלל שנכנס לחלום בליבו, רק בגלל שהמדמה, החלום, משגע לך את השכל. כי היצר הרע זה כוח המדמה. הדתיים חושבים שהיצר הרע זה השטן, זה רע, זה שטן, זה אסור. רבי נחמן אמר, היצר הרע זה כוח הדמיון. אל תקרא לו היצר הרע, תקרא לו כוח המדמה, כוח הדמיון, יש לך דמיון, זה הכל. צא מהדמיון, תפסיק לדמי דמיונות שיש נפרדות. לא יהיה נפרדות, לא יהיה לך יותר רע. כל מה שאתה עושה זה טוב באותה מידה. תפסיק לדמיין שיש טוב רע. זה הכל. ומה קרה אחר כך עם אותו מזל? היצר רע. תקרא לכוח המדמי, כוח הדמיון, יש לך דמיון, זה הכל. צא מהדמיון, תפסיק לדמי דמיונות שיש נפרדות. לא יהיה נפרדות, לא יהיה לך יותר רע. כל מה שאתה עושה זה טוב באותה מידה. תפסיק לדמיין שיש טוב רע. זה הכל. ומה קרה אחר כך עם אותו מה? זאת אומרת, המהות של הדבר זה שהחלום נכנס בליבו. זאת אומרת שחוויית החלום
זה שהמלך נשאר בדמיון, המלך נשאר במחשבה לא צלולה, לא צלולה. זה מהות החלום. אוקיי, עכשיו, גם עכשיו, עוד לא הסתבך הסיפור עד הסוף, למה? כי הוא קרא לכל פותרי החלומות. אוקיי, גם אם אתה בתוך חלום, כי העולם שלנו זה חלום, הנפרדות שלנו זה חלום, הסרט שלנו זה חלום, כבר רבי נחמן אומר, יש חלום על ידי מלאך, ויש חלום על ידי שד. אם אתה מבין את החלום, אם אתה מבין את המציאות, אם אתה מבין את העולם הזה, אז טוב לך בו, עד הבא, העולם הזה יותר יפה מאשר בלי העולם הזה. הרע הוא טוב מאוד, זה עוד יותר יפה. כי יש פה הרבה גוונים של האחדות, כל הנפרדות היא כולה ביטויים של האחדות, זה לא צמצומים של ה... זה לא צמצומים, אתה יכול להסתכל על זה כאן צמצומים, כאן הסתרת האחדות, אתה יכול להסתכל, לא, הנפרדות הזאת מגלה לי את האחדות, אני באמצעות הנפרדות יכול להכין את האחדות יותר ויותר ויותר. מה זה טוב? אין סוף אחד או הרבה אין סוף? עדיף הרבה אין סוף. עוד יותר, אין סוף אין סוף, הנפרדות הזאת זה אין סוף אין סופיות. אבל... השאלה מי פותר לך את החלום? השאלה איך אתה מבין את החלום, איך אתה מבין את המציאות הזאת. אבל פותרי החלומות, אותם חוכמולוגים, פתרו לו כפשוטו, אמרו לו יתערוג אותו. אבל זה נכון שיתערוג אותך, זה נכון שהנפרדות תיקח את מקומה של האחדות, אבל כדי לגלות את, את האחדות, הנפרדות תפקידה אדובה, לעזור למלך להתפרסם בעולם. הנפרדות זה האמצעי, זה אמורה לעזור בכלל למלך להתפרסם. אבל הם, המנוולים האלה, מי זה המנוולים האלה? המנוולים האלה, כמובן השכל המובן של האדם, החכמים, כל המורים הרוחניים, כולם. שכל הדברים האלה נמצאים בתוך האדם. כשאני מדבר נגד הדתיים, אני לא מדבר נגד הדתיים, אני מדבר נגד הדתיות שנמצאת בתוך כל אחד ואחד. כי כל אחד ואחד, יש בתוכו את כל המשוגעים בעולם. כשאני מדבר נגד הדתיים, אני מדבר נגד הדת שנמצאת בתוך האנשים. כשאני מדבר נגד המשוגעים, אני מדבר על המשוגע שיש בתוך כל אחד ואחד. כי כל אחד ואחד בעולם, כל זמן שהוא לא יגיע לשירות, יש לו את כל המשוגעים בראש שלו, הוא עדיין צריך לרפא אותם. אותם מנוולים גדולים שאנחנו מדברים עליהם כל הזמן, שאומרים לבנם אל תחקור, אל תשאל שאלות, נמצאים בתוך כל אחד ואחד. כל אחד ואחד יש דברים שהוא מפחד לשאול אותם, שהוא מעדיף לא להתעסק בהם, מפחד לא לחקור אותם, שזה אסור לחקור, זה אסור להבין. כל אחד ואחד. לדוגמה, מה אותו דבר שגם שאף אחד לא שואל? אף אחד לא שואל מי אמר בכלל את השכל צודק, אולי השכל לא צודק בכלל. כאילו בן אדם ישאל את השאלה הזאת ברצינות, זה יגרום לו להשתגע, כן? ולכן אנשים מפחדים לשאול את השאלה הזאת ברצינות. אם בן אדם ברצינות, כרגע, מי אמר שצריך לשאול את זה מכלל צודק? כל מה שאני חושב, ההפך בכלל נכון. זה לשתק את הבן אדם לגמרי, בן אדם באמת יחשוב על הדבר הזה. ולכן אדם לא שואל, כולם דתיים בצורה כזו או אחרת. כשאני מדבר נגד דתיים, אני מדבר נגד הפחד של האדם לחקור את מהות השכל שלו, לחקור את מי אמר שצריך לשאול את זה. אולי שום דבר מה שאני חושב לא נכון, והכל ההפך נכון, וכל מה שכולם אומרים, הכל ההפך נכון, וכולי וכולי. אולי עכשיו, אני אומר, טוב, אז מה? אבל נראה אותך נמצא בחוויה הזאת. אם באמת תחפש את האמת, תשאל, מה למה אתה מפחד לשאול? כי אתה פחדן כמו הדתיים, כי אתה רוצה להמשיך לשלוט, אתה רוצה עדיין להמשיך בשיגונות שלך. זאת אומרת, כולם יש בהם את כל המשוגעים. בכל מקרה, אז פותרי החלומות פתרו לו כפשוטו. מה זאת אומרת, פותרי החלומות פתרו לו כפשוטו? הכוונה אותם... היכולות השכליות של האדם, זה נקרא פותר חלומות, השכל של האדם הוא פותר חלומות. אבל גם אומר, איך לפתור חלומות? לדי שעדי חן, לדי שמחבר את החטא לנום, חטא זה חוכמה, נום זה מלכות. אם אתה מפעיל את השכל שלך, זה נקרא פתרון חלומות. בירור כוח המדמים. אז פותר חלומות, כתוב גם פשוטו, אמרו לו, תקשיב, הנפרדות תדפוק את האחדות. ולא יכול המלך לתת עצה לנפשו מה לעשות לדעת, כי יכול האחדות לא יודעת מה לעשות. עכשיו כמובן שאנחנו מדברים פה, הכל אחרי הצמצום. מהפרספקטיבה שבה יש לנו מלך ובת מלכה שנפרדים זה מזה. בפרספקטיבה שבה החלום והמציאות נפרדים זה מזה. לפני ואחרי נפרדים זה מזה. אבל בפרספקטיבה הגדולה יותר של לפני הבריאה, שם אין שום שאלה בכלל, אנחנו לא נמצאים בתוך חלום שהמלך חלמנו. שם לפני פרטי זה אחד.
אין הבדל, זאת אומרת, המלך אוהב את בת המלכה, והכל טוב ויפה. רק להבין שמה שאנחנו מדברים פה נגד האחדות, הכוונה נגד האחדות מהפרספקטיבה של הנפרדות. מהפרספקטיבה של האחדות מסתכלת, אין שום בעיה בכלל, בעיה לא מתחילה ולא נגמרת. יהרוג אותה, צר לו, אז המלך אומר, טוב, מה אני אעשה? אני אשמיד את הנפרדות, שלא יהיה יותר עולם? צר לו, לא, אני רוצה, אני אוהב את העולם. ובנוסף לכל הוא לא יכול, כן? כי מצד האמת הנפרדות זה אחד איתו, הוא לא יכול לומר את הנפרדות. ואם הוא יעבור, היא תיכלל בו, כן? הוא לא עשה בזה שום דבר. בכל מקרה, אוהב אותה, אוהב אותה, כי עדיין מצד האמת, יש אחדות בתוך הנפרדות. אז אם אתה תהרוג אותה, אתה בעצם הורג את האחדות שלך שיש בתוך הנפרדות. יש עליכיה מעל פניו, וזה חבל לו. כי שחרי כפנה, וזה חבל מאוד. מה זאת אומרת? כי הוא משתדל אחריה כל כך, אתה תבוא ליד אחר. פה יש משהו מאוד מעניין, כן? כי בעצם, אם המלך זה אלוהים, אז הוא אומר, אני מפחד שהיא שחרי כך את הבת מלכה. מה זאת אומרת, אני שחרי כפנה? הרעיון הוא שכביכול יש עוד מלכים, יש עוד אלוהים. הכוונה, מהצד שלפני הבריאה יש אין סוף אלוהים. מהצד שלפני הבריאה יש, כי כל ישות היא אלוהים בעצם, מהצד שלפני הבריאה כל ישות היא אלוהים. ופה הרעיון הוא, בואו נסביר פה כמה היבטים. הנושא של השתדל אחריה כל כך, מה זאת אומרת? אני מאוד רציתי אותה. מה זה מאוד רציתי? מה השתדלת כל כך? השתדלת כל כך הכוונה שיש הרבה מאוד אחדות בתוך הנפרדות. כדי שהמלך יוכל ליהנות בבת המלכה, כדי שיתפוס אותה, הוא היה צריך לשים הרבה מאוד אחדות בתוך הנפרדות, הרבה מאוד שכל בתוך הצמצומים של הנפרדות. איש אחר ככנה, הכוונה היא שתמשיך להיות כאן בלעדיו. וזה כוונת העניין. ולמה זה נקרא שאיש אחר ככנה? למה זה נקרא שאלוהים אחר ככנה? כי אם היא ממשיכה להיות כאן בלעדיו, זה בעצם אומר שהיא אלוהים בצורך העניין, כי רק אלוהים יכול להיות קיים בלי אלוהים. אם אתה עוזב, מה הוא אמר? יש לכן על פניו. האחדות אומרת, אני אעזוב את הנפרדות. שימו לב שמה רבי נחמן אומר, אם אלוהים יעזוב את העולם, העולם לא יחרב. כי הטיפשים חושבים, עוד המדתיים, חושבים, אם לא, אני לא אלמד תורה שעה אחת, העולם יחרב. אם מלא בריתי יום ולילה, החוקות שלנו לא עצמו שמתי. אם התורה, אם אנשים לא ילמדו את השיגעון, שעה אחת, זה כמו משוגעים מאוד משוגעים, שהוא כל כך משוגע, שהוא חושב שהעולם קיים בזכות השיגעון שלו. אז הדתיים חושבים, העולם קיים בזכות השיגעון שלנו. אם אנחנו שעה אחת, אם יהיה רגע אחד בעולם שלא ילמדו בתורה, העולם יחרב. הם חושבים שהעולם בזכות השיגעון שלהם קיים. כאילו שהעולם לא היה קיים בפני השיגעון שלהם. העולם קיים בלי שום קשר לשיגעון שלכם. אתם קיימים בזכות העולם, לא העולם קיים בזכותכם. בכל מקרה פה, רבי נחמן אומר, אם ישלחנה, איש אחר ככנה. רבי נחמן אומר, אם המלך יעזוב את הנפרדות, אל תחשוב שהנפרדות תיעלם. גם אם המלך יזרוק, גם אם האחדות תעזוב את הנפרדות, הנפרדות לא תיעלם. איש אחר ככנה, היא עדיין תמשיך להיות קיימת. כי הנפרדות לא יכולה לא להיות קיימת, כי מצד האמת היא מבחינה אחת, היא יכולה במציאות, לא יעזור כלום. וגם אם יש לכם את הדבר היד אחר, אתה בפתח יכול להתקיים בחלום שיתערוג אותו מחר שיצא לכם. זאת אומרת, הוא אומר, ואם אני אעזוב אותה עכשיו, ומישהו אחר ייקח אותה, דהיינו היא תמשיך להיות כאן בלעדיי, כי מצד האמת גם היא אלוהים, כי מצד האמת גם אפשר לצוג בכלל בכלל במציאות, אתה בוודאי יכול להתקיים בחלום שיתערוג אותו. זאת אומרת, אם לא תהיה אחדות בתוך הנפרדות, אז תהיה רק נפרדות, כי יכולה להיות רק נפרדות, אין שום בעיה, נפרדות ואחדות זה שווה ערך. ואז עוד יותר גרוע, ואז תהיה עוד יותר הסתרה, מה זה נקרא תהרוג אותו, שתהיה הסתרה של האחדות, תהיה עוד יותר הסתרה של האחדות. בכל מקרה, אוקיי, אז זיכם אצלו, הוא מתראה בחוות החלום, הוא אומר, טוב, אז מה נעשה, אז אני אמשיך להחיות את הנפרדות? אני לא, זה לא, זה נקרא זיכם אצלו, אני אמשיך להחיות את הנפרדות, מתראה בחוות החלום. אולי הנפרדות תיקח את מקומי. כאן בעצם, ולא יודע מה המלך מה לעשות, כאן בעצם מדובר על הקונפליקט של האחדות והנפרדות. איך הן רבות אחת עם השנייה? כי מצד אחד האחדות אוהבת את הנפרדות. הנפרדות זה בכלל ביטוי של האחדות. מצד נוסף, האחדות משקיעה המון במערכת יחסים חשובית בין הנפרדות. כי כל הזמן
יש עוד שכל של אחדות בתוך הנפרדות, זה תחבולות, זה כל הזמן עושה השתדלות. עכשיו, אבל בצד נוסף, יש פה גם את, את הפחד של, של האחדות, אולי הנפרדות ייקח לי את, את המוחה, אולי וכו' וכו', כי בפועל הנפרדות מסתירה את האחדות, אין מה לעשות. ויש פה את, את החשש הזה, יש פה את החשש. בין כך ובין כך התקלקל האהבה, בגלל שלא הייתה פה אחדות דעים, בגלל שלא היה... הכל בגלל החלום, בגלל השכל של החלום, בגלל הפותרי חלומות. כי הפותרי חלומות יכלו לדוגמה, לומר למלך, הייתה דוגמה. אם פותרי חלומות על הלוח החלמים, היו יכולים להגיד לו, אתה יודע מה הכוונה שהיא תערור אותך? הכוונה היא שאתה תמשיך להיות מלך, אבל גם היא תהיה מלכה, וזה כאילו ירגע אותך. דיינו שניכם תהיו מלכים ביחד, כמו מלך שמסר את המלוכה לבנו בחייו. אנחנו מנבאים לך שבלך לתפוס את המלוכה כאילו אתה מת, אבל זה עדיין יהיה בחייך. דיינו, הנפרדות תהיה בכלל העצמה של האחדות. היא תראה אותך, נכון? אבל תראה אותך הכוונה שהאחדות לא תהיה רק אחדות אחת, תהיו הרבה אחדות. לא הכוונה תראה אותך, לא תראה אותך, תסיר אותך, הכוונה תראה אותך שיהיה הרבה אחדות, כמו שיהיה הרבה בן מלך, כי המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו, גם מלך קיים, אבל גם יש עוד בן מלך שהוא מלך. אבל הכל בגלל שהתעוות ה... שהתעוות בעצם המוח של, ה... של המלך בגלל החלום שלו. הכל בגלל שפתרו את החלום בצורה לא נכונה. מה הכוונה פתרו את החלום בצורה לא נכונה? הכוונה היא שהשתמשו בשכל בצורה שגויה, השתמשו בדיבור בצורה שגויה, זה הכוונה. זה הכוונה שפתרו את החלום בצורה לא נכונה. בין כך ובין כך הם רעבו, המלך והבת מלכה הזאת רעבו, עד שנעשה אצלה שנאה עליו וברכה מפניו, עד שהוא השניא את עצמו עליה, גרם לה לשנוא אותו, והיא ברכה מפניו. וזה דומה למה שיש בסיפור על אבדת בת מלך, שאמר לה שאלות טוב ייקח אותך, ובבוקר היא נעלמה. בדיוק אותו דבר. כי פה אנחנו רואים שהיא ברכה מפניו, אנחנו לא רואים שהוא גירש אותה, ובצד האמת, כי יש פה שני דברים, אתה לא יכול להגיד שהוא גירש אותה, כי אם אתה לא יודע מה לעשות, מה המלך היה, המלך אמר לא יודע מה לעשות. אוקיי, אם אתה לא יודע מה לעשות, מה עושים? לא עושים כלום, אז מה אתה גירש אותה? אבל מה שקרה, שזה מה הכוונה, הכוונה היא שמצד האחדות לפני, הוא לא גירש אותה בכלל. אתם בוודאי ממשיכים לחיות ביחד, הכל אחד. אבל מהצד שלה הוא ברכה על פניו. כי מצד הנפרדות פשוט הציק לה האינטראקציה עם האחדות והיא ברכה. זאת אומרת, הרעיון הוא שהיא ברכה על פניו, לא שהוא גירש אותה. ברכה על פניו, הכוונה שהשינוי הוא מצד הנפרדות ולא מצד האחדות. אחריה לבקשה. אז המלך, ברגע שהיא נעלמה ממנו הבת המלכה, שלח לחפש אותה, אמר בוא נבדוק איפה היא. ובאו והגידו לו שהיא נמצאת אצל המבצר של מים. אז אמרו לו שאותה בת מלך ברכה אל מבצר המים. כי יש מבצר של מים, ושם הם 10 חומות, זו לפעמים מזו. וכולם של מים, יש באותו מבצר של מים 10 חומות, ו... כל חומה זה אחד לפני השני, כאילו אחד חומה, אתה עובר, אתה מגיע עוד חומה, עוד חומה. שזה בעצם הכוונה ש... בוא נמשיך. וגם הקרקע שהולכים עליה שם בתוך המיוצר היא גם כן של מים. רבי נחמן אומר, לא רק החומות של מים, אלא גם הקרקע זה של מים. למה רבי נחמן מסביר לך שגם הקרקע של מים? כדי שלא תחשוב שהמיוצר הזה יש בו משהו ממשי, בדבר כלשהו, כי יכולת לחשוב, אולי הקרקע שלנו יוצר יומשית משהו קשה, אבל רק החומות הן של, של מים. ורבי נחמן אומר לך, לא רק החומות של מים, אלא גם הקרקע של מים, דהיינו, זה בסך הכל מים, זה לא מעבר למים. זה רק נראה מבצר, אבל באמת זה בכלל מים. ויופי המבצר, וכן יש שם אילנות ופירות. הכל של מים, רבי נחמן אומר, בתוך המבצר הזה יש גם חומות מים, גם קרקע מים וגם אילנות, גדרות של מים, הכל של מים. ויופי המבצר וגודל החידוש של זה המבצר אין צורך לספר. רבי נחמן אומר, היופי והחידוש הגדול
של המבצר הזה שעשוי ממים, זה לא צריך להרחיב בעניין. למה? כי בוודאי הוא חידוש נפלא מאוד, מאחר שהוא מבצר של מים. מאחר שזה מבצר של מים, על מה הרבי נחמן אומר? מבצר של מים שיש בו קירות במים, והרי יהודים מתלהבים שעל קריעת ים סוף, שעל חומה של מים, תאר לעצמך שיש דבר אמיתי, כי מה שיהודים מספרים זה סיפור, אבל תאר לעצמך שיש באמת מבצר של מים, שיש לך חומות של מים, ואדמה של מים, ופירות של מים, זה חידוש גדול ביותר. ושים לב שרבי נחמן בעצם מתאר את ה... את המבצר הזה, הוא מתאר אותו בצורה מאוד יפה, הוא מתאר אותו כדבר מאוד יפה, הוא אומר, ויופי המבצר וגודל החידוש שאין צריך לספר. רבי נחמן מתאר את המבצר הזה כיצירת אומנות. למרות שבמשפט הבא רבי נחמן אומר, ולכנוס לתוך המבצר, אי אפשר. רבי נחמן אומר, אבל להיכנס למבצר הזה אתה לא יכול, למה? כי יהיה נטבע במים מי שיכנוס בו, מאחר שהוא כולו של מים. רבי נחמן אומר, המבצר הזה יפהפה, מדהים, סוף הדרך, כן? החידוש הכי יפה בעולם, אבל אתה לא יכול להיכנס פנימה למבצר, כי אם אתה תיכנס אתה תטבע, כי כולו מים. איפה רבי נחמן אומר דבר דומה? בסיפור על המלך הענב. רבי נחמן אומר, מי שרצה לפגוש את המלך הענב, היה מלך שאף אחד לא ראה אותו בעולם, שזה כמובן אלוהים, ומי שרצה לפגוש את אלוהים, היה צריך לעבור דרך ביצה תובענית, שכל מי שעובר שם תובע, וזה בדיוק מקביל למה שרבי נחמן אומר פה על המבצר של מים, שכל מי שנכנס אליו תובע. איפה רבי נחמן מביא את הדימון הזה עוד דבר, לדבר על נושא של לטבוע, לדבר על נושא של שאלות של החלל הפנוי. רבי נחמן אומר, כל מי שמנסה לראות את אלוהים, כל מי שמנסה לראות את אלוהים, להבין את המציאות בשלמות, זה נקרא לראות את אלוהים, לדעת את האמת, להבין את המציאות בשלמות, זה נקרא לראות את אלוהים. עכשיו, כל מי שמנסה לראות את אלוהים, כל מי שמנסה להבין את המציאות בשלמות, להבין איך הכל נוצר, מה באמת היה שם? מה היה לפני? איך נוצר הרצון של אלוהים? כי הדתיים חופרים ומשקרים ואומרים שיש להם הסבר שאלוהים ברא את העולם. והם עדיין לא מסוגלים להסביר מי ברא את הרצון של אלוהים, ומי ברא את יכולת הבריאה של אלוהים, ומי ברא את השינוי הראשון. מי יצר את השינוי הראשון? איך מאחדות פשוטה נוצר עכשיו? הם בכלל לא מבינים שהיה אחדות פשוטה. אבל לא משנה, לא ניכנס עכשיו לעניין. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל מי שמנסה לחקור את הנושאים האלה כדי להבין את המציאות באמת תובע. אין אפשרות לחקור את הנושאים האלה בלי לטבוע. אם אתה מנסה להבין את המציאות בשלמות, אחד דינך לטבוע, למוות, למות. ושימו, שזה בעצם יש פה, שימו לב לעניין. מצד אחד המבצר הזה, קודם כל המהות של המבצר המים, מה שהסברנו בהתחלה, שהוא מצד אחד יראה לך המבצר, דבר מאוד חזק, מצד שני הוא בסך הכל מים, זה לא דבר כל כך קשה. ושימו לב שיש פה שני דימויים, מצד אחד המבצר הזה, זה נשמע מקום מאוד אכזרי, הוא מאוד יפה מצד אחד, אבל הוא מאוד אכזרי, זה כמו בעיניך תראה ולארץ לא תבוא, שכאילו יש משהו מאוד יפה שמראים לך אותו, שאתה ממש רוצה אותו, אבל אתה לא יכול להתקרב אליו, אתה לא יכול להיכנס, אם תיכנס תטבע, מה זאת אומרת? הספר של החלל הפנוי, מצד אחד, אם אתה תגלה אותו, אתה תחווה את המציאות בצורה חדשה, יפהפייה לגמרי, אבל מצד שני, אם אתה רק תעיז לנסות להיכנס לשם, אתה תטבע, זה חסר אותך, כן? זה מדובר על השאלות של החלל הפנוי. ורבי נחמן, שימו לב, שלמרות שהוא אומר שאם אתה תיכנס אתה תטבע, אבל הוא אומר לך שתדע, שאם תצליח להיכנס, בעצם אומר לך במסר סמוי, שאם אתה תלמד, אם אתה תלמד צלילה, אם אתה תצליח להיות סוללן טוב, כן, כי מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, המבצר הוא של מים, אם תיכנס אתה תטבע. אבל אם אתה סוללן טוב, אם אתה יודע לשתוק מתחת למים, כן, אם אתה סוללן, זה מישהו שיודע לשתוק מתחת למים, שזה מבחינת השתיקה, שזה נקרא השכל הגדול יותר של השכל, אם יש לך את השכל של האחדות, אז המבצר הזה של מים, הוא הדבר הכי חידוש בעולם. זאת אומרת, השאלות של החלל הפנוי, שזה נראה דבר כל כך אכזרי, שבן אדם אומר, אני לא מסוגל, הראש שלי כואב מהשאלות האלה, אני לא יכול להבין מה הסיבה לפני הסיבה הראשונה. לא מסוגל להבין. מה המהות של עצמי? לא מסוגל להבין, כי כל דבר שבן אדם מוצא, יש לו עדיין, ומה המהות של הדבר עצמו, ומה המהות של הדבר עצמו, ככה אתה ממשיך בלופ עם הדמסור, וחוזר חלילה. אבל מה אני רוצה, ולמה אני רוצה, ולמה אני רוצה, ולמה אני רוצה, מה הסיבה?
זה משגע את בן אדם, כן? זה מאוד אכזרי אם אתה נכנס לשם ותובע. אבל אם אתה יודע לשחות, אם אתה צוללן טוב, כמו שמסופר על ההוא, מה שמסופר שם על התורה הקרטליטה, הוא שהיה את אותו אחד צוללן שצלל בתוך המים, ואז הוא מצא את הבליקות המורן. ואז הוא מצא שם את האבלים, והוא אמר, זה התכלית, כי הצוללן שצולל בתוך המים, הוא דווקא מוצא את האוצרות. ורבי שים לב של רבי נחמן, למרות שהוא אומר שאם אתה תיכנס למבצר הצבא, הוא אומר לך, תדע לך שהמבצר הזה, ויופי המבצר וגודל החידוש של זה המבצר, אין צורך לספר, כי הדבר הכי יפה בעולם זה החומות של המבצר. לא דווקא החומות, המהות של החומות המבצר, כי מצד אחד זה מים, מצד שני זה חומה, מצד אחד זה מים, מצד שני זה פרי, מצד אחד זה מים, מצד שני זה רצפה. זה הרעיון, יש לך פה דבר מפוחו, יש, מצד אחד זה יש, זה דבר חזק, זה מבצר, זה פירות, זה אדמה, זה... מצד שני זה אין, זה מים בסך הכל, והדבר הזה מחרפה את הבן אדם. אם הוא מנסה להיכנס להבין את השאלות של החלל הבנוי, זה עוד אותו הדבר הזה. אבל אף על פי כן, אם אתה תיכנס, או אם אתה אפילו רק מסתכל מבחוץ, אם אתה רק חושב כמה יפה יכול להיות, כמה החיים יכולים להיות יפים אם אני אבין את המציאות, כי עכשיו המציאות על הפנים. כי כל אחד יודע שהמציאות לא משהו, כן, אבל אני אומר, אדם, אם אני אבין את המציאות, יפתח לי פה העיניים, אני פעם אחת אבין מה קורה במציאות הזאת. והבת מלכה הנ"ל שברכה, באה עד אותו המבצר. עכשיו, הבת מלכה שבאה, היא לא ברכה לתוך המבצר, אלא היא ברכה עד הגבול של המבצר, היא עמדה ליד המבצר. והייתה הולכת שם סביב אותו המבצר של מים. מה זה בעצם אומר? זה אומר שהבן אדם שהוא בורח, עכשיו הבת מלכה ברכה, מה אתה אומר ברכה? הכוונה היה לה רעי במלך, ברכה. מה זה בעצם? זה מרמז על האדם שעלה לו בחיים, אז הוא בורח. אבל לאיפה הוא לא נכנס עדיין? לתוך המבצר של מים. למה הוא לא נכנס לתוך המבצר של מים? והגיד מה כתוב פה, ויאמרו למלך שיולך לשים אותו המבצר. והלך המלך בחילות עושה. כשראתה זאת הבת מלכה, היא שיבה עצמה שתרוץ לתוך המבצר, כי היא רוצה יותר לדוגע במים, שיפוס אותה המלך ותהיה איזשהו. מה זאת אומרת? הבת מלכה ברכה מהמלך. לאיפה היא ברכה? למבצר של המים. למה היא ברכה דווקא לשם? מה יהיה שם? ולמה היא לא נכנסה פנימה? כי היא פחדה לטבוע, כן? אבל מה? ואחר כך היא כן נכנסה פנימה. כי היא העדיפה לטבוע במים מאשר שהמלך יתפוס אותה. וגם, אולי אף על פי כן תנצל ותוכל להיכנס לתוך המבצר של מים הנהר. רבי נחמן פה רומז לנו, מה רבי נחמן רומז? כי אף על פי שאמרנו שאין אפשרות להיכנס למי שנכנס תורה במים, אבל בת המלכה, שהיא חשבה בגלל, אמרה קודם כל, אני מעדיפה למות במים, מאשר שהמלך יתפוס אותי, זה שלב א', ואני לא רוצה להיות אצלו, זה שלב א', ודבר שני, היא אמרה, אולי אף על פי כן אני אנצל, אבל רגע, זה לא הגיוני, מה זאת אומרת, הרבים כולם שנכנסים פה, אם איך תנצלי, הרבים אנחנו אומרים, אולי אף על פי כן תנצל, ותוכל להיכנס לתוך המבצר של מים הנעל, ואם אתה תנצל ואתה תצליח, אז זה הרבה יותר טוב, מאשר להיות אצל המלך ששונא אותה. מה המהות פה של העניין? העניין הוא די פשוט, ברגע שהאדם הרע לו, הוא בורח, לאיפה הוא בורח? הוא בורח, מתחיל לשאול שאלות, למה רע לי, למה ככה, מתחיל לשאול שאלות. אבל איפה הוא נעצר? ליד המבצר של המים, ליד המקום שאתה מאוד רוצה להיכנס אליו, אבל אתה לא נכנס אליו. איפה זה? המקום הזה שכולם רוצים להיכנס אליו, לא נכנסים אליו, זה החקירה העצמית עד הקצה האחרון. כולם חכמים גדולים אומרים שהם מחפשים את האמת וכו' וכו', כן? אבל אף אחד לא חוקר את הדבר עד לשורש האחרון שלו, עד לשורש הראשון. אף אחד לא מוכן להטיל ספק באמת בהכל. כי אם אתה מטיל ספק בהכל, זה נאבד לך את כל האחיזה, את כל השפיות, אין שום משמעות להיגיון. להטיל ספק, אם אתה באמת מתחיל לספר בהכל, אין שום משמעות השכל יותר. נגמר כל משמעות השכל. אף אחד לא באמת מתחיל לספר בשכל לגמרי, כן? כי אם אתה מתחיל לספר בשכל לגמרי,
אז מה שייך אחר כך להשיג מסקנה כלשהי, הרי כדי להשיג מסקנה אתה משתמש בשכל, ואם אתה תספק בשכל את המורה, אז איך אתה יכול להשיג מסקנה מהשכל שהשכל עצמו צודק? בכל מקרה, כל אדם ואדם יש נקודות מסוימות שאליהן הוא לא רוצה להגיע, אותם הוא לא רוצה לחקור, כמו אנשים שמפחדים לחקור ולחפש מה גורם להם לפחד. זה המבצר שלהם. יש משהו שהם קולטים, שהם יקלטו מה גורם להם לפחד, זה יכול להיות מאוד שיש להם את החיים, אבל אולי אני מפחד, אני לא רוצה לטבוע שם. או שבאדם נגיד, מפחד לחקור מה הסיבה שבגללה הוא רוצה את הרצונות שלו. מה הסיבה? למה אתה רוצה את הרצונות? אני לא מצליח, אני אשתגע, אני לא יכול לחשוב על זה, כן? זאת אומרת, הבת מלכה בורחת, אבל היא עוצרת ליד המבצר של המים. היא לא מוכנה להיכנס פנימה, היא לא מוכנה להיכנס לתוך החלל הפנוי, לשאול את השאלות הפרדוקסליות, כי היא אומרת, אם אני אכנס, אני אתפל, זה שאלות פרדוקסליות, אין תשובה. אי אפשר למצוא תשובה לשאלות, אם אני אשתגע, אני אשתגע. ומה שמתברר, שכשהמלך המשיך לרדוף אחריה, כי מה קרה? המלך הלך לרדוף אחריה, המלך לא נתן למלוכה. אמר, אני ארדוף אחריה עכשיו. אם את נמצאת ליד הפתח של המבצר, אני ארדוף אחרייך. שמה זה בעצם מרמז? זה מרמז שהמלך הרע, כי בהתחלה הוא היה מלך טוב, אחר כך הוא היה מלך רע. שמה שנקרא מלכות רעה. כאשר מבחינת המלכות של האדם מתקלקל לזה, נקרא מלכות רעה. כאשר האדם חווה את המציאות בצורה שגויה, זה נקרא שהמלכות שלו התקלקלה. כאשר המלך הרע רוצה לפגוע באדם, דהיינו שהוא ממשיך להציג לאדם, כי המלך הציג לאדם, הציג לו. ואז האדם בורח, מתחיל בורח, לשאול שאלות, איפה הוא נעצר ליד המבצר של המים? הוא לא ממשיך לשאול עוד שאלות, עד כאן, הוא אומר, עד כאן, מכאן אני לא רוצה את הראשון, אני לא רוצה להשתגע. אבל ברגע שהמלך המשיך לרדוף אחריה, דהיינו שהאדם ממשיך לראות שרע לו, הוא אומר, אין לי ברירה, אני מעדיף להיכנס לתוך המבצר הזה ולטבוע במים, מאשר שהמלך יתפוס אותי. האדם מבין שאין לו ברירה, אלא לנסות למצוא תשובה לשאלות הפרדוקסליות. האדם פשוט מבין את זה שאין לו שום ברירה. ואנחנו אומר, כי היא רוצה יותר לטבוע במים, משתפוס אותה המלך. היא מעדיפה שלטבוע במים, אומר, אבל אני אומר, אני מוכן להשתגע תוך כדי חיפוש, מאשר להמשיך להיות תקוע פה בגיהנום. כי פה זה גיהנום, שלא יעבדו לכם, אבל אנחנו אומרים, אין דבר כזה בעולם הזה. יש גיהנום ויש גלדת, פה זה גיהנום. הדתיים שאמרו שיש גיהנום וגלדת, צדקו, אבל פה זה גיהנום. אנחנו עושים הרחבה. העולם יותר גרוע ממה שדתיים אמרו, זה לא שרק אחרי שאתה מת ועובדים אותך לגיהנום, פה זה גיהנום, אתה כבר בגיהנום. גיהנום. הדתיים שאמרו שיש גיהנום וגיהנום, צדקו, אבל פה זה גיהנום. אנחנו עושים הרחבה. העולם יותר גרוע ממה שדתיים אמרו, זה לא שרק אחרי שאתה מת ועובדים אותך לגיהנום, פה זה גיהנום, אתה כבר בגיהנום. והבת מלכה שהבינה את זה, חוותה את זה, אמרה, אין לי ברירה, אני חייבת לרוץ לתוך המצב של המים. קודם כל, כי עדיף למות, עדיף שאני אשתגע ומה שיהיה יהיה, העיקר לא לסבול פה בעולם. ודבר שני שהיא חשבה, אמרה, אולי אף על פי כן אני אנצל, אולי אף על פי כן אני אנצל ואצליח להיכנס לתוך המצב שלהם, אולי יקרה לי נס. שזה הכוונה שבן אדם אומר, אולי בכל זאת, למרות שאני לא חושב שבשכל שאין אפשרות למצוא תשובה, אולי בכל זאת אם אני אחקור את הדבר הזה ואחקור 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 אותו מיליון פעם, 100 מיליון פעם, אולי בכל זאת אני אמצא תשובה, אולי. כי אל תשכחו שהקבצן שלא היו לו ידיים, הוא ברור שהוא יכול להיכנס לתוך המבצר, אבל הוא תכף הולך ומציל את הבת מלכה. זאת אומרת שברור שיש דרך להיכנס לתוך המבצר. ברור שיש דרך לצאת מהחלל על הפנים, כן, להיכנס ולצאת בשלום בלי שום בעיה. ברור שיש דרך. והאדם פשוט ברגע שמספיק קל לו, אז הוא נותן לעצמו את הצ'אנס להיכנס פנימה לתוך המבצר. עכשיו, כשראה המלך כך, שימו לב, צריך לזכור טוב טוב את הדבר הזה. קודם כל יש פה שכל גדול, אבל כמה עדיף לטבוע במים
מאשר שהמלך יתפוס אותה. זאת אומרת, עדיף להיכנס לחלל הפנוי, ומה שיהיה, מה שיהיה יהיה, לא משנה, אתה תחקור, אתה נסה להבין את עצמך, ומה שיהיה יהיה, זה עדיף מאשר לסבול פה בעולם, מאשר להיות פה בעולם. ודבר נוסף, שצריך לשים להם, אולי אף אחד מכן תנצל, אולי בכל זאת יקרה לך הדבר שאין אפשרות שיקרה לך, כי תמצא לך תשובה, אולי. כשראה המלך כך שהיא בורחת, ואני צריך להבין, אני לא, אני רוצה להמשיך, אבל יש פה, צריך כאילו להבין את זה, כן? יש פה שכל גדול מאוד, שזה בעצם הפריצת דרך, המהות, שהאדם אומר, אני מוכן למות, אני מוכן לטבוע במים יותר מאשר שהמלך יתפוס אותי. אני מעדיף לנסות להבין את עצמי ומה שיהיה, מאשר להמשיך לחיות כמו גולם, שרק מתעללים בו והוא לא מבין למה הוא חי. כי האדם הוא אומלל, האדם הוא עבד, שיורים בו חיצים כל הזמן, האדם הוא מסכן, כל הזמן, מה זה החיצים שיורים באדם הרצונות? כל דבר שאתה רוצה זה עונש, אתה רוצה את זה ורוצה את זה ורוצה את זה, זה אנשים, מאנשים אותך, אתה רוצה ורוצה ורוצה. והבעל מלכה הבינה שעדיף לה לרוץ לתוך המצר ולמות שם בברוץ מאשר שהמלך יתפוס אותה. עדיף. ודבר נוסף שהיא זכרה, שאולי פתאום יקרה לנס והיא תצליח להיכנס למצר בלי בעיה. כן, כל אחד יתבונן ויעשה חשבון נפש כמה הוא רחוק מהבעל מלכה בחשיבה שלו. כשראה המלך כך שהיא בורחת אל המים, כי מי מציל, כי מי יציל את בת המלכה? רק הקבצן שלא היה לו ידיים. אבל כל אחד ואחד מהאנשים, כל אחד ואחד, יש בתוכו את הקבצן בלי ידיים. שהוא מחכה לרגע הנכון. ברגע שתבין שאתה צריך להגיע מחוץ למקום, כמו עם הקבצן עם החטוטאות, ברגע שתבין את זה, אז הקבצן עם החטוטאות, ותבין שאתה לא יכול להגיע, אז אתה תפגוש את הקבצן שהוא יעזור לך, כי כל אחד ואחד יש בתוכו קבצן ללא ידיים, כל אחד ואחד יש בתוכו את היכולת להיכנס למבצר, למבצר המים, גם לברוח מהמלך האכזר וגם לשבת שם וליהנות במבצר הזה, כל אחד ואחד יש את היכולת הזאת. אבל היכולת הזאת תוכל לבוא לידי ביטוי רק אם תיכנס. אם תיכנס לתוך מבצר המים, אתה פתאום תדע, יש לך יכולת גם לשבת שם וגם להסתדר שם. ואם לא תיכנס, לא תדע. ושווה לבדוק, כי עדיף למות בתוך המבצר מאשר לתת למלך לתפוס אותך. עדיף. ופה בעצם רבי נחמן אומר על השקר שאנשים חוזרים ומשקרים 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 ומשקרים, שלא ברור למה, כן, הסרט של השקר, סרט מאוד מעניין, למה אנשים כל הזמן משקרים? אבל מה אנשים משקרים? אנשים משקרים בכך שהם אומרים שהם לא יכולים לדעת את הכל. הם אומרים, אני ניסיתי, לא הצלחתי, אין אפשר לדעת את הכל. אנשים כל הזמן משקרים את השקר הזה, אי אפשר לדעת את הכל, הסרט של אדם מובן לכל מיני שקרים, שקרים שונים על הנושא הזה, כן? ולמה זה שקר? כי הסברנו כבר אלף פעם. אם אתה לא יודע את הכל, אז אתה לא יכול להיות בטוח שאין אפשרות לדעת את הכל. אולי אתה לא יודע את הכל, ומחר אתה תלמד דבר חדש, שיגלה לך שיש אפשרות לדעת את הכל בצורה כלשהי. אתה לא יודע את כל מה שאתה יכול לדעת. האם יש מישהו שיכול לומר שהוא יודע את כל מה שהוא יכול לדעת ברמה התיאורטית? שכל מה שתיאורטית הוא יכול לדעת, הוא כבר יודע אותו? לא, אז מה תיאורטית? ושכל מה שאפשר להבין הוא כבר מבין? אז לא היית רואה לי מחר אתה תבין משהו שפתאום ניתן לך שכל איך להבין את מה שאי אפשר להבין. אנשים משקרים וסובלים מזה כי הם לא נותנים לעצמם צ'אנס, מה שנקרא תן לך צ'אנס, תנו לצה"ל לנצח, תנו לך צ'אנס. יש לך כוח, תן לך צ'אנס, תשתמש בו, תפסיק לומר שאי אפשר, למה לשקר? אבל איך אמר אין שום ייאוש בעולם כאן, תפסיקו לשקר ולהגיד שיש ייאוש, הדתיים הם אנשים מיואשים, על בני אדם בעולם, אנשים מיואשים, למה מיואשים? כי משה רבנו היה אדם מיואש, למה מיואש? כי הוא אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך, אמר לו אי אפשר, התייאש, עזב. אמר אני רוצה להיכנס לארץ, אבל אמר לו אי אפשר, אז היא עזב, היה בני אדם מיואש, אדם דיכאוני, ודיד המלך היה בן אדם דיכאוני, כל הספר שלו, זה ספר שלו, ספר תהילים.
זה ספר ייאוש של שירי דיכאון, של עצמות, כפי שכבר הסברנו את המסע, אז אנשים מיואשים. רבי נחמן אומר, תפסיקו להתייאש, אין ייאוש בעולם כלל. אתם יכולים לפצח גם את החלל הפנוי, תפסיקו להגיד שיש דברים שהשכל לא מבין אותם. כל הזמן שהאדם לא מבין את כל מה שהוא יכול להבין, אם יש לו את העזות או את ה... אם הוא אומר, כל זמן שהאדם יודע בתוכו שהוא לא מבין את כל מה שאפשר להבין עדיין, אז אם הוא מעיז לומר שאי אפשר להבין הכל, למרות שהוא עצמו לא מבין הכל, אז הוא נוכל, טיפש, שקרן, מנוול, עז פנים, אומלל, מסכן, שדופק את עצמו. האדם פשוט יורה לעצמו בראש. למה בראש? למה לא ברגל? כי האדם סובל, סובל מחוסר הבנה. וברגע שאדם מנסה להסביר לעצמו שאי אפשר להבין, כי זה פסיכי, למה אתה אומר שאי אפשר להבין? אתה עוד לא מבין הכל. אז אני אגיד את המסקנה שאי אפשר להבין, עוד לא הבנת הכל. אולי אם אתה תבין משהו בקצה השני של העולם, פתאום יתברר לך שמצאת עכשיו הסביר לתופעה אחרת. למה אתה אומר שאי אפשר להבין? מה, אתה כבר הבנת את הכל? הכל הבנת. הכל הבנת. ולכן רבי נחמן אומר שרק אחרי שתבין את הכל, רק אז אתה תקבל את השכל הגדול יותר, את השכל המקנה. את השכל שמעל השכל, רק אז אתה תבין מה פשר המציאות הזו, כי אז אתה פתאום תבין, עכשיו הבנתי את הכל. כשראה המלך כך שהיא בורחת אל המים, אז המלך הזה ראה שהיא בורחת, שהיא נכנסת לתוך החלל הפנוי, אמר, מאחר שהוא כן, היא בורחת ממני, היא לא מוכנה לקבל את מרותי. מי זה המלך הזה? המלך זה השכל. מי מגביל את האדם? מי מתעלל באדם? השכל של הנפרדות. אז מה המלך אמר? את בורחת לתוך המים? השכל אומר, עכשיו האדם בורח לבדוק האם השכל עצמו בכלל נכון? האם הלוגיקה עצמה נכונה? אז היא בורחת ממני לגמרי, מאחר שהוא כן. כי עכשיו הוא כבר מייצג את המלך הרע, לא את המלך הטוב. לכן אנחנו עושים, כי קודם הוא היה המלך הרע, המלך הטוב, שמחה שיהיה לו מלך הרע. עכשיו הוא פשוט התחיל לדוף אחריו, אז הוא מלך השני, עכשיו הוא כבר עכשיו המלך רע. מאחר שהוא כן, על כן ציווה לראות אותה, ואם תמות, תמות. אמר, אין בעיה. עכשיו, נראה בה עד הסוף, נכסח אותה, נחסל אותה עד הסוף. למה? כי היא עכשיו בורחת ממני. למה בורחת ממני? כי ברגע שהאדם מטיל ספק בשכל של עצמו, כשהאדם אומר לעצמו, רגע, אולי כל מה שאני חושב, בכלל זה הפוך, נכון? אולי כל מה שאני חושב, כל המחשבות שלי, אולי בכלל ההפך זה נכון. מה זה אומר? אני לא יודע מה זה אומר, אבל אולי ההפך נכון. מי יודע, אולי בדיוק ההפך נכון, אולי בכלל מה שנראה לי טוב, זה בכלל מה שנראה לי בכלל טוב. אולי מה שנראה לי לפני ואחרי, זה בכלל הפוך, אולי. לא יודע מה זה אומר, לא יודע מה זה אומר, כן, אבל האדם, יש לו כל מיני דברים שהוא בטוח בהם, אבל אולי בכלל ההפך נכון. אז השכל אומר, מה זאת אומרת? אתה בורח ממני לתוך המבצר של המים, לתוך המקום שכולם טובים בו, מה, אתה לא מפחד ממני? כי יש שם מבצר של מים, חס וחלילה, אל תיכנס למבצר של מים, כן? זה מה שהוא מנסה להפריד אותך, אם אתה תיכנס לתטבע, אתה תשגע, אתה תקבל התקף לב, אתה תמות, אתה תקבל כל מיני מפחדות. והוא אומר, מה, נכנסת לתוך המבצר של המים? על כן ציווה לראות אותה, והיא תמות תמות, כי המלך הזה, למרות שהוא כאילו רוצה בטובתה של בת המלך, אבל עכשיו הוא כבר בפוזיציה של המלך הרע. הוא אומר, היא תמות תמות. ומה קרה, רענה? והיו הורים אותה, והגיעו אליה כל עשרה מנחצים שפשוטים בעשרה מנסיים כאן, הוא לקח את כל הנשק שלו, ואמר, עכשיו תיקחו את כל הנשק שקיים ותראו בה. כל הנשק שקיים, תראו בה. והיא, שתבינו את גודל האכזריות, כי הוא כאילו אוהב אותה, כן, אבל אם אתה אוהב אותה, למה אתה אדם, אתה מנסה לרצוח אותה. ואמר עכשיו, תקחו את כל הנשק, תראו לעצמכם שמלך אומר, לכו לכל מחסני הנשק, קחו את כל מחסני, קחו את כל הנשק שקיים שם, ותראו בבת פלכה הזאת. למה? כי היא לא שמה עליו קצוץ. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, הכלבים הזה נפש, שהם מנהיגים, שהם מעזי פנים של הדור, המנהיגים.
ורבי נחמן אומר, הדרך להתגבר עליהם זה על ידי שיש לך עזות פנים נגדם. הם עזי פנים, אתה צריך שיהיה לך עזות פנים נגדם. הרבנים הדתיים, ולא רק הרבנים הדתיים, גם ההורים החילוניים, כל אחד שהוא, יש לו סמכות על מישהו, אז נקרא רב. אבל נגיד את זה כאלה לרבנים הדתיים. למה הם? כך, תכף נסביר. כי הם יותר גרועים לכולם. נכון? כי הם, המנוולים האלה, מה אומרים? אומרים, פני הדור, כפני הכלב. הם אנשים חכמים, צדיקים הרבנים האלה, כן, הם עשו לזלזל בהם, יש להם בראש הר של זבל, עשו לזלזל בהם. הם גדולי תורה, יש להם הרבה השפעה בראש, עשו לזלזל בהם. חס וחלילה, שלא יקישו את הנחה, שאני רק אספר סיפור. פעם מישהו אמר לי, אתה יודע, היה מישהו אחד שדיבר על איזה רב, ואלוהים העניש אותו. אמרתי לו, נכון, אלוהים העניש אותו, כי הוא לא דיבר על הרב הזה מספיק. הוא נתן לו קרדיט, אם הוא היה מדבר עליו עד הסוף ונחרצות, לא היה מקבל עונש. אבל כשהוא דיבר עליו, הוא לא דיבר עליו מספיק, לכן הוא נענש. בן אדם שעושה עבירות ונענש, זה בגלל שהוא לא עשה את העבירות מספיק טוב. אם היית עושה את העבירות מספיק טוב, לא היית נענש. אם היית נהנה בשלמות מזה שאתה עושה עבירה, לא היית נענש. אתה נענש רק כי לא עשית את העבירה מספיק טוב. כשבן אדם נוסע בשבת והוא נהרג, יש אלוהים, למה אלוהים אוהב אותך? בגלל שלא נהנית מספיק מזה שנסעת בשבת, היית צריך ליהנות עוד יותר, היית צריך, לפני שאתה נוסע בשבת, לקחת איתך שלושה דתיים, גם לעזור להם לנסוע. למה נתת לדתיים לסבול? למה נתת להם לסבול בישיבה בבני ברק? למה נתת להם? הם סובלים ולא אכפת לך מהם, אתה הולך לנסוע לים בשבת ולא אכפת לך שיש אנשים שסובלים לחרדה ומפחדים לנסוע לים בשבת? בגלל זה אמרתי זה להגיע לחזרת ממוות, כן? הפכתי את כל הסיפור. בכל מקרה, הרעיון הוא שאותם רבנים אומרים, מה אומרים? אומרים, פני הדור כפני הכלב. מה הכוונה פני הדור כפני הכלב? אומרים, אתם הדור, אתם עזי פנים, אתם כמו כלב. אתם אין לכם, אתם עזי פנים, כן, הדור, אתם כמו כלבים. אבל מה המדינה החלשה חכם אמר? אמר, פני הדור כפני הכלב, זה לא מדובר על העם. זה מדובר על המנהיגים שלו, פני הדור כפני הכלב, הכוונה שהמנהיגים יש להם עזות פנים של כלבים. רבי נחמן אמר, פני הדור כפני הכלב זה מדובר על אותם רבנים שאומרים לך פני הדור כפני הכלב, עליהם אין מה חשוב כזה. הממרה הזאת של תזל, טיפשן מזוכן וברכה, הוא גם אומר, פני הדור כפני הכלב זה הכוונה שהמנהיגים יש להם עזי פנים ככלבים. למה זה פנים ככלבים? כי רבי נחמן אומר, הם משעבדים אנשים תחת שלטונם, לא בצדק. הם אומרים לך, אלוהים אמר, ואלוהים לא אמר. אלוהים אמר הפוך. אלוהים אמר, תעשה, תהנה מהחיים, ואומרים לך, לא. אלוהים אמר, זה מותר על זה אסור, תסבול. האנשים האלה הם עזי פנים, הם הכלבים, לא הדור הכלבים. הם משעבדים אנשים תחת ידיהם, בעזות, במלכות ללא תגרה, במלכות ללא כתר. הם הרבנים האלה, הם משעבדים אנשים תחת ידיהם, בעזות, במלכות ללא תגרה, במלכות ללא כתר. הם הרבנים האלה, הם הכלבים עזי פנים שהם משעבדים אנשים אחרים. והדבר הזה נכון, גם לכל אחד שמשעבד אנשים אחרים, כל אחד שחושב, שהוא יגיד למישהו אחר מה לעשות. מי אתה שתגיד למישהו אחר מה לעשות? אתה עוד לא יודע מה לעשות. אך אתה בתוך תוכך, בפנים, יש לך ספק, אולי אתה טועה. וגם תשקר עד מחר שאין לך ספק, יש לך ספק. אולי אתה חושב דבר. למה יש לך ספק? כי כל האנשים, כל השיבות שלהם מבוססות, כי אם נשאל אותו אחד מקבל, ומי מה שאתה צודק, הוא יתחיל להביא רשימה של היגיון. אם הרשימה שלך שאתה צודק מבוססת על היגיון, זה אומר שכל השכל שאתה טועה. כי זאת אומרת שכל השכל שאתה טועה. ורבי נחמן אומר, וצריך, אתה רוצה להתקרב אל הקדושה, אל אלוהים האמיתי, אתה צריך עזי פנים. שיהיה לך עזות פנים נגד העזות פנים שלהם. אנשים אומרים, איך יש לך עזות פנים? לדבר נגד הרבנים. עכשיו, אין עזות פנים, אני בכלל מבחינתי, בכלל לא קיימים בכלל, כן, אני מבחינתי זה כמו שאני מדבר על הרב רז. אני מבחינתי פה בכלל עזות פנים, אבל אני אומר, אם בן אדם רוצה להתקרב
להגיע לאיזה משהו בחיים שלו, הוא צריך שיהיה לו עזות פנים. אז מה אם אלוהים אמר שאי אפשר להבין אותו? אני אבין אותו על אדום על חרתו, אז מה קרה? אז מה אם אומר לך מה שאל תיכנסי לתוך המצור שלהם? אני אכנס לתוך המצור שלהם וירמות על אדום על חרתו שאני אלך. אל תפחד, תפסיק לפחד. אז מה אם אלוהים אמר משהו בשבילה? תעשה הפוך, תבדוק מה האמת. אז מה אם אלוהים אמר לך זה כזה? אז מה? אולי אלוהים זה המניאק הכי גדול שרוצה לצפוק אותך? תבדוק, תפסיק להיות פסיכי, תהיה עזות פנים, עזות פנים נגד עזות פנים. כי אלוהים הזה זה השטן, אלוהים של היהודים הוא השטן, הוא העז פנים הכי גדול בעולם, הוא השטן בכל עולם עצמו. למה השטן הוא העז פנים הכי גדול בעולם? מאיפה יש כוח לרבנים שהם עזי פנים כל כך גדולים? מאלוהים שלהם. מי זה אלוהים שלהם? איפה הם מקבלים את הכוח שלהם? מהשטן. עכשיו, השטן הוא העז פנים הכי גדול בעולם. מה העז פנים הכי גדול בעולם? כי הוא מתחזה לאלוהים. הוא לא אלוהים, אבל הוא מתחזה לאלוהים. עכשיו, אותו אחד שנתן את התורה ליהודים, זה היה השטן. הוא עשה את כל הברדק הזה שם, והתחזה לאלוהים כדי לתת את התורה, כי הוא השטן. עכשיו, ושזה עז פנים גדול. עכשיו, איך אתה יכול לחשוף את השקרים שלו? אם אתה אז פנים נגדו, אם אתה אומר לו אתה, אם אתה טוב ואתה כל יכול, אז זה שאתה נותן שכר ועונש, איך זה, אבל אתה טוב, אתה כל יכול, אז איך אתה נותן שכר ועונש? או שאתה לא טוב, או שאתה לא כל יכול, אין דבר כזה נעמה לכיסופה, נעמה לכיסופה, לחם הבושה, כל מיני שאתה כלל, מה זה דברים כאלה, אין דברים כאלה. והאדם צריך שיהיה לו עזות פנים נגד אלוהים, של היהודים שהוא העז פנים הגדול ביותר בכל העזות פנים שיש בעולם, שבגללו יש לרבנים עזות פנים. כי כולם יודעים שלרבנים יש עזות פנים. הם אומרים לך מה לעשות, ניתן חיים אחרי שמוכה, וגם אומרים לך מה לעשות. זה שיא העזות פנים, ומי השם? הבושה של החילונים שלא נלחמים בעזי פנים האלה, בגלל זה הם סובלו. אנחנו אומר, יש לך בושה שגויה, אתה צריך שיהיה לך עזות פנים, נגדם, הוא אומר לך, אתה גזען? כן, אני גזען נגד הגזענות שלך. אתה שונא זה? כן, אני שונא אנשים ששונאים. כן, אל תפחד. תפסיק לפחד, מה אתה מפחד? למה אתה נותן שיתפגעו לך את הראש? תפסיק להיות פחדן. אז הם ממציאים שקר על שקר, אומרים אלוהים אולי יעשה לך. כן, אני לא מפחד, לא ממך ולא מלאים שלך. תביא אותו לשבת על ההורג. מה הבעיה? תפסיק לפחד. מה אתה מפחד? כבר מפחדים. מה אתם מפחדים? אנשים מנצלים אותך היום בבוקר בצהריים, ועוד אומרים לך מה לעשות בבינך, גם אוכלים על חשבונך וגם אומרים לך מה לעשות. על זה פנים, ואתה בושה של שקר, מתחנף להם, לא נעים לי, הם אחים שלי. מה זה שטויות עליהם על זה פנים? תשפש אותם כפי שטויות אותם, תפסיק לפחד מהם. רבי נחמן אומר, צריך עזות פנים נגד עזות פנים. אל תפחד מהמלך. מה אתה מפחד ממנו? כנס ראש לראש לתוך המבצר של מים. מה? אולי תתבע? כנס פנימה, אל תפחד. מה שיהיה יהיה. והמלך הזה הוא אכזר, כי גם הם אכזרים. אם היו יכולים, היו מוציאים את כולם להורג. היו יכולים, אם אותם האנשים שסובלים לחרדות, אם היו יכולים, החרדים כבר, לא מדבר על אנשי סתם של חרדה רגילה, אם היו יכולים, היו מוציאים אותך להורג, נסעת בשבת, זה כן. מה המלך האכזר הזה עשה? היה ירה את כל החצים שלו על הרחלקה, חס וחלילה, שלא תגלה שאני משקר. והיא ברחה לתוך המבצר, היא נכנסה לתוך המבצר של המים, ונכנסה לתוכו, ועברה דרך השערים של החומות של מים, כי יש שם שערים בעבר החומות. הנ"ל, רבי נחמן ברסלר רומז פה עכשיו, שגם להגיע לתוך המבצר, לשאלה הראשונה של החלל הפנוי, גם לזה צריך, כי יש לכל שאלה, יש לה שורש. אתה צריך להגיע לשאלה, ולעקור את השורש ולהגיע לעוד שאלה, ולעקור את השורש ולהגיע לעוד שאלה, יש להגיע לשאלה הפנימית. ולכן רבי נחמן אומר, אתה עובר שער, תעבור שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה, עוד פרדוקס. הפרדוקס נהיה יותר מסובך, הפרדוקס נהיה עוד יותר מסובך, הפרדוקס נהיה עוד יותר מסובך, עד שתגיע לשאלה הפנימית. והיא רבה ונכנסה לתוך כל 10 חומות של המבצר שלהם, עד שבאה לפעמים ונפלה שם ונשארה חלשות. ואני רופא אותה, מה זאת אומרת, אז תשימו לב למשהו מעניין.
הבינה זאת אומרת, היא עברה את כל החומות של המים ונכנסה פנימה. ונפלה שם, ונשארה חלשות, הכוונה אני נשארה חולה. אמר רבי נחמן לא אמר, הוא לא אמר שהיא טבעה. הוא אמר שהיא נשארה חולה, כאן היא נשארה חולה, בגלל שהמלך ירה בחיצים. זאת אומרת, מה הכוונה של הדבר? הכוונה של הדבר שהוא לא היה ירה בחיצים, אז אמרנו, זה יוצר של מים, זה לא באמת אמיתי, אתה יכול להיכנס לשם, אין בעיה, אתה לא תתבע, לא יקרה לך כלום, זה קצת מים, לא יקרה לך שום דבר. אבל למה היא טבעה? בגלל החיצים היא טבעה, לא בגלל המבוצר של המים היא טבעה. נכון? לא אמרו, למה היא נפלה חלשות? לא בגלל שהיא טבעה שם. כי לכאורה, אם הוא... כי רבי נחמן אמר, היא עצמה עברה את כל השלמים, עברה אותה ונכנסה בתוך כל העשר חומות, עד שבא לנפלים, עד שנמצאה בנקודה הפנימית. עכשיו, לא אפשר שהוא לא היה עובר את החיצים, לא יכול לקרות כלום. כן? כי היא כבר בפנים, היא כבר הייתה נהנית. ‫זה ניצר יפה מאוד. ‫מה שאני בעצם אומר, ‫שהמהות של התביעה בתוך המים ‫היא בעצם החצים. ‫החצים שיורים לך, ‫השאלות של החלל הפנוי, ‫הם עצמם מהות התביעה בתוך המים, ‫התביעה. ‫והמחלה שלה זה בחינה אחת, ‫זה העניין. ‫ואני רופא אותה, ‫ואז אני הולך לומר, ‫הקבצן ה... בלי ידיים אומר, אני רופא אותה, מה הכוונה? אני רופא אותה, אני יכול לרפא אותה. איך נרפא אותה? למה דווקא אני נרפא אותה? מאוד פשוט. כי מי שאין בידו, עכשיו אני אסביר פה זה, ונעשה את זה מהר. כי מי שאין בידו כל עשר צדקות, לא יכול להיכנס לכל עשר חומות. כי הוא נתפס שם במים. והמלך בכלל הוא רצוח עליו, ותבואו במים. אבל אנחנו אומרים, מי שאין לו את כל השכל הגדול, לא יכול בכלל להבין את השאלות של החלל הפנוי שגרמו לבת המלכה להתפצע, להיפגע. כי גם להבין את השאלות של החלל הפנוי, גם בשביל זה צריך לא מוסף להם. ואני יכול להיכנס לכל עשר החומות של מים הללו. ואיך להיכנס? כי אלו החומות של מים זה גלי הים, שעבדו כמו חומה, והרוחות מעמידים את גלי הים, ומנסים אותם, והגלים עשר החומות, ותמיד שם, והרוחות מעמידים ועשים את הגלים, ויכול להיכנס לתוך עשר החומות. אבל אני רק אומר שהקבוצה המדלי עדיין הוא הייתה לו את היכולת להבין את כל הפרדוקסים של החלל הפנוי ולהבין בדיוק מה רלוונטי ולהדרוך להבין את שורש הבעיה השווה. ואני יכול לחזור ולמשוך ממנה, היינו מדברת מלכה את כל העשרה חיצים ואני יודע את כל העשרה דופק על ידי עשר הצבעות כי בכל אצבע יש דופק מיוחד ואני יכול לרפא אותה, אבל כן אני לרפא אותה, נמצא שיש לי בור כזה בידיים ואתה אני נותן לכם במתנה ונעשה שם שיחה גדולה וחדווה רבה מאוד. מה שזה בעצם אומר, הקבצן, ללא ידיים, אומר, אני מרפא את בת המלכה. למה? כי אני גם מסוגל להיכנס לתוך המצב של המים, מסוגל ליהנות ממנו, מבין אותו, יודע לעבור את כל העשר חומות, מבין את העומק של המבצר, מבין איך נובע המבצר, מה התשתית של המבצר, מה מהות המבצר. וגם יודע, אחרי שכבר החצים פגעו בבקרקה, כל סוגי החצים, אין בעיה. את הכל אפשר לרפא לכם, אמרתי, באתר לדוגמה, לכל שאלה תשובה ולכל בעיה פתרון. למה? כי מצד האמת, לכל בעיה בעולם יש פתרון. אני לא ארחיב את הלכל הזה, כי הלכל הזה הוא יותר, כשאני אומר לכל בעיה יש פתרון, זה יותר רחב ממה שאנשים חושבים לכל. הם אומרים, הוא כנראה מתכוון לכל בעיה מסוג מסוים יש פתרון, לא, לא. ולכל בעיה, מי שבאמת רוצה, לכל בעיה באשר היא בעולם יש פתרון שהוא יותר טוב מאשר מה שנדמה לאנשים. ואיך? על ידי השכל של האחדות, על ידי הכוח של הידיים. מה זה הכוח של הידיים? אבל אנחנו אומרים לקחת את הבריאה ולהחזיר אותה לפני הבריאה, לתת לאדם שכל כל כך גדול שלא יהיה לו שום בעיה כלל כלל לא. ואז אותו קבצן אמר להם, אני נותן לכם מתנה, את הכוח שישים בידיים וכו' וכו'. ובזה בעצם סיימנו את הסיפור הארוך ביותר של רבי נחמן ברסלב, הסיפור על שבעת הקבצנים, ונחזור לנקודת ההתחלה שלו, שבעצם צריך להבין שהיו שני רבי נחמן, היה את הרבי נחמן הדתי, ששמע מצוות, והיה גוי ככל הגויים,
ברומא תהיה רומאי, ביוון תהיה יווני, עשה את מה שצריך לעשות, אמר את מה שצריך להגיד. אבל היה עוד רבי נחמן, היה עוד פנימיות. היה את רבי נחמן העיוור, החלש, ללא ידיים, ללא רגליים, וכו' וכו', כמו הקבצנים, שכל זמן העולם מעולה אצלו, וכו' וכו'. ואותו דבר גם יש שני אלוהים, כי יש את אלוהים שמתן את התורה ועושה וכו' וכו' וכו', גוי ככל אלוהים, סרטן ככל הסרטנים. אבל יש גם אלוהים אחר פנימי יותר, שאצלו הכל מעל הזמן, מעל המקום, ואני יודע שהדתיים חושבים שמדבר על אלוהים שלהם, אבל אני לא מדבר על אלוהים שלהם, אני מדבר על מישהו אחר יותר גדול ממנו. ובשורה התחתונה, הכוונה היא שיש שתי פרספקטיבות של הסתכלות על המציאות, וצריך לדעת שהחכם נראה כמו קבצן. כלפי חוץ הוא נראה לך קבצן, נראה פשוט, אתה יודע, זה קבצן, הוא לא מבין. יותר גרוע מזה, הוא גם נראה לך עיוור, הוא לא רואה מה קורה פה, הוא נראה לך חרש, הוא לא שומע. אין לו ידיים, הוא לא יכול לעזור לנו. הוא לא יכול לסחוב עליו שום דבר, הוא צמא על קוק, לא מבין מה הוא מדבר, הוא כבר טוב, מגמגם, לא מבין אותו בכלל, פעם הוא מבלבל את המוח. אבל באמת, הוא חי חיים טובים באמת, והוא יכול לעזור לכל מי שיצמד לעצות של הקבוצן, אבל במסירות נפש. אם תהיה במסירות נפש, תקבל. אם לא, תשאר בחוץ. ולמה? למה צריך במסירות נפש? כי העניין הוא שהאדם יגיע אל האמת, ולהבין את האמת, לחוות את המציאות כפי מה שהיא, להצטבר על דרך כפי מה שהם. ואמת, בלי מסירות נפש זה לא אמת. אם אתה אומר, אני מאוד רוצה להגיע לשכל של ארץ ישראל, אבל אני לא מוכן ליצור את הקשי עבור זה, אתה לא באמת רוצה. אם אתה אומר, אני מאוד רוצה לברוח מהמלך, האכזר, אבל אני לא מוכן לטבוע לו מים, אז אתה עזוב, אני טוב לך פה במיון. רק מי שלא רוצה, אומר, אני לא רוצה לבוא לשום מכן, פה אני לא רוצה להיות. אין לי מושג לאיפה אני אגיע, אבל פה אני לא רוצה להיות. המלך האכזר, אצלו אני לא רוצה להיות. גם אם אני אטבע שם, אני מעדיף לטבוע שם, עכשיו בשביל הצלחת לך האכזר. מי שנמצא בחשיבה הזאת, ירוץ לתוך ה... מבצר של המים, זאת אומרת, להיכנס לתוך השאלות של החלל הקרוי, יעבור את כל החומות, יתבע שם, לא יתבע שם, כן, יתבע שם, זאת אומרת שהמלך יראה בו את החיסים, החיסים יפגעו בו, יהיה חולה, לא יקרה שום דבר, כי בסופו של דבר, בתוכו יתגלה הקבצן ללא ידיים, שיבוא להושיע אותו, ובזה בעצם מסתיים הסיפור, של בן המלך שחזר להיות מלך וחי חיים טובים באמת. תודה.